אז התחלתי את ההקלטה, אז ברוכים הבאים, אנחנו אחרי היום יוצאים לפגרה של... מצחיק, זה כולה קורס קיץ, כן, אבל אנחנו יוצאים לפגרה, לדעתי עד השלישי בספטמבר. אל דיברתי את המחשב. לא משנה, יש לוז, הלוז נמצא באתר. לא, לא קריטי לי, אני רק אומר לכם, שבוע הבא אין שיעור, בסדר? אוקיי, קבוצת כולם מאחורה. שבוע הבא אין שיעור, זה מה שאתה חדש שנייה. יש לכם עבודת בית, אני לא יודע אם היא עלתה לאתר, אני מניח שכן, היא לא קשה, היא לא ארוכה. מי שרוצה להשתתף בכל העניין הזה של לסיים את הקורס ושיהיה לו עובר, שזה אינדיקציה לזה שהוא מתאים ללמוד באוניברסיטה, שיעשה את עבודת הבית, תחילת, אני לא יודע מה ההנחיות של חיים, למיטב ידיעתי מההודעות שראיתי בקבוצה שלנו, אז אותו דבר כמוני, סוף הפגרה לשיעור הרלוונטי, לאותו שיעור הרלוונטי, פשוט להביא את הדפים בכתב יד, להגיש אותם לפה. מי שמאיזושהי סיבה לא יגיע לאותו השיעור, שלא יגיש לי שבוע אחרי, שישלח עם חבר או תשלחו לי למייל, אם אין ברירה, אוקיי? שאלות. זו ספציפית העבודת בית הזאת ש... יהיה כתוב עבודת בית אחד, לא תרגיל. אוקיי, תבדקו, תגידו לי בהפסקה. אני יודע עבודת בית השנייה. מה? אני אומר שעבודת הבית, זה לפי אספקט של חומר, אני מניח שעבודת בית השנייה תעלה באזור השבועיים שלושה אחרי שנתחיל את השיעורים עוד פעם. גם כשאנחנו חוזרים לשיעורים יש לנו תקופה, יש לנו איזה שבוע, בום, זה 20 שעות. נכון. זה לא, יש... ה-20 שעות זה בסוף כל ספטמבר. כן. לפני שבועיים אמרת שאני מדבר על קפיץ. נכון, אני אדבר היום על קפיץ. אוקיי, טוב. זה הקדמת אותי, יונתן. אנחנו נתחיל מלדבר על קפיץ. אנחנו נסיים פחות או יותר עם קפיץ לבינתיים לפחות, ואז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעבור קצת לחוק השני של ניוטון שלא התעסקנו איתו. אני יודע שאולי בקבוצה השנייה אתם כבר חלק מהדברים עקפתם אותנו, זה לא נורא. בכל אופן, אם יש לכם איזה שהן שאלות, תרגישו בנוח. אוקיי, אז אני רוצה לעסוק היום ב... ממש לא רואים את זה, על הפנים, אוקיי? אני רוצה לעסוק היום ב... להמשיך לעסוק בחוקי ניוטון. בואו נתחיל מלדבר על קפיץ. הסיבה שקפיץ חשוב, אני אסביר עוד רגע. בואו תראו. אז בקפיץ יש לנו משהו שנקרא חוק... הוק. בחוק הוק, F שווה למינוס K דלתא L. שימו לב, אם אני כותב את הדבר הזה בפי וקטורי, מה הדבר הזה אומר? הוא אומר ככה. קפיץ אתם מכירים, זה אלמנט מתכתי כזה לרוב שאפשר לקבץ אותו ואפשר למתוח אותו, אי? ולכל קפיץ יש איזשהו קבוע שנקרא קבוע קפיץ. היחידות של הקבוע הם ניוטון למטר, וזה קובע כמה הוא חזק. מה זה אומר חזק? כמה הוא מסיבי. אם זה קפיץ קטן, צעצוע שנשבר מאיזשהו שלט או משהו, מכירים בשלטים שמכניסים את הסוללה שיש קפיץ כזה קטן? אז הקפיץ המאפן הקטן הזה, ה-K שלו יהיה קטן, וקפיץ של מיתלים של טנק שהוא מסיבי מאוד, ה-K שלו יהיה גדול. על מה בעצם מעיד ה-K הזה? זה מעיד על כמה ניוטון יפעיל הקפיץ אם הוא קובץ או נמתח בשיעור של מטר. אוקיי? לדוגמה, אם ה-K הוא 100 ניוטון למטר, זה אומר שאם מתחתי מטר אחד, הוא מפעיל עכשיו 100 ניוטון כדי לנסות לחזור למצבו ההתחלתי. זה ה-K. הדלתא L זה קיבוץ או מתיחה. מי שלא רואה יכול להתקדם. הדלטה-L זה קיבוץ ומתיחה. שימו לב, אני לא שנייה נעשה ציור, אנחנו גם נעשה שאלה, אבל הדלטה-L זה קיבוץ או מתיחה, וזה וקטור. למה זה וקטור? כמו שהיה לנו וקטור העתק בקינמטיקה, דלטה-X, אז פה יש לנו דלטה-L, דלטה-לנק, שינוי בלנק, בעורף, יש לו כיוון, ולמה חשוב הכיוון? בגלל שכל צד ימין שווה לוקטור, כל צד שמאל שווה לוקטור, כלומר שני הצדדים הם בעלי כיוון, אבל, שאלה, אם אני תופס פיץ ואני מותח אותו ימינה, לאן הוא מפעיל כוח? שמאלה, כדי לחזור למצבו ההתחלתי. ואם אני מקבץ פיץ שמאלה, לאן הוא ימשוך אותי?
ימינה. כלומר, הכוח שמפעיל הקפיץ תמיד מנוגד בכיוונו לקיבוץ או למתיחה, ולכן המינוס הזה פה. שימו לב שדלטה L שווה L פחות L 0. כלומר, הגודל הזה, דלטה L, זה פשוט ההפרש בין האורך כשלחצתי על הקפיץ או מתחתי את הקפיץ לאורך המקורי שבו הקפיץ בשיווי משקל ואף אחד לא לוחץ ומותח אותו, האורך המקורי שאיתו הקפיץ מגיע, כן. מה הסיבה שזה מינוס K? אז אמרתי, המינוס נובע מזה שכשאתה מותח או מקבץ לצד אחד הכוח לצד השני, ה-K פשוט דרוש כדי כאילו לתקן עד כמה הקפיץ מושך חזק או חלש. עכשיו שימו לב, מה הקטע בקפיץ? הרי זה אמרתי לכם כשהתחלנו ללמוד חוקי ניוטון, אמרתי שיש כוחות מסוימים בשאלות שאני נותן נוסחה מיוחדת, כמו חיכוך, נורמל, משקל וכאלה. מה ביג דיל בקפיץ? אני יכול לתת לכם גם נוסחה לגומייה, שהרבה פעמים שאנשים שואלים אותי, כמעט בכל שיעור שהם אומרים לי גם גומייה סבבה? לא, גומייה לא סבבה. גומייה לא סבבה, קפיץ סבבה, כי קפיץ מתנהג ככה, הגומייה לא מתנהגת ככה. מה הכוונה? הקפיץ מפעיל כוח שהוא לינארי לקיבוץ או למתיחה. תמתחו הרבה, יפעיל הרבה. תמתחו קצת, יפעיל קצת. תקפצו הרבה, יפעיל הרבה. תקפצו קצת, יפעיל קצת. למה זה כל כך חשוב? אם יצא לכם ללמוד מדעי הטבע, מדעים מדויקים, אתם תראו שהרבה פעמים משתמשים בכאילו קפיץ כדי להסביר כל מיני תופעות. סתם, אתן לכם דוגמה. אתם לוקחים שני אטומי פחמן, אם מישהו זה זר לו שיסביר, שיגיד לי. אז שני אטומי פחמן, בין שני אטומי פחמן יש קשר שנקרא קשר קובלנטי, זה קשר כימי, שבו אלקטרונים משותפים בין שני האטומים, ואז נוצר קשר שהוא קשר תוך מולקולרי. סתם לדוגמה, מולקולת איתן, אם אתם מכירים. איתן זה פשוט זה דלק, או פרופן, או בוטן, אלה דלקים, שהם נקראים גם פחמימנים, שזה מולקולות שמכילות פחמן ומימן. ובפחמן אחד ובפחמן שני, כשאתם לוקחים ומקשרים אותם או מפרקים את הקשר, לרוב הקשר הוא קשר שגם קודם כל יש בו ויברציות, כלומר שני הפחמנים לא נמצאים כל הזמן באותו מקום זה ביחס לזה, יש ויברציות, וגם יש איזשהו חוזק לקשר הזה. ומסתבר שכשאתם רוצים למצוא כל מיני תכונות של אותו חומר, כלומר נגיד קיבול חום, מוליכות טרמית, מוליכות חשמלית לחומרים, אפשר את הקשר ביניהם לייצא כאילו שהוא היה קפיץ עם איזשהו קבוע כאילו, ואפשר למצוא המון המון דברים ממש חשובים בקשר לחומרים ולמערכת שעליה מדברים. סתם, נתתי לכם דוגמה, אוקיי? זאת אומרת, הקפיץ יכול לשמש גם באופן תיאורטי לכל כוח שהוא תלוי מרחק. המרחק גדול, כוח גדול, המרחק קטן, כוח קטן. כלומר, לאו דווקא להפך. אז הקפיץ משמש אותנו הרבה, בגלל זה כל כך חשוב לדבר על קפיץ. מעבר לזה, קפיץ הוא מכשיר מאוד מאוד קדום לשקילה. כי פעם מה היו עושים? גם עדיין עושים את זה לפעמים במקומות, יש הרבה את זה בשוק. אתה לוקח משהו שם על הקפיץ, נכון? זה מותח את הקפיץ למטה, ואז יש סרגל, אפשר לראות מה המשקל, אוקיי? זאת אומרת, מוזני קפיץ זה נקרא. יש את זה המון בשאלות, זה מאוד מאוד משמעותי. גם במשקל, הרבה פעמים לא דיגיטלי, כשאנחנו עולים עליו, יש פשוט קפיץ, הקפיץ מתכווץ, ואז יש שם סקאלה שבהתאם לקיבוץ של הקפיץ היא יכולה לזוז ולהראות לנו מה המשקל. שאלות על הכוח? אז ככל שקבוע הקפיץ גדול יותר, אז ככל שקבוע הקפיץ גדול יותר, הקפיץ יותר חזק, לכן יותר קשה לכווץ או למתוח אותו, והוא גם יפעיל יותר כוח אם תקפצי אותו, אם תחיל אותו. בסדר? כן. לגבי המשקל, אין מקסימום כאילו לקיבוץ? אנחנו מניחים פה, שאלה מצוינת, אנחנו מניחים פה בשאלות שהקפיץ הוא לא, אין לו קיבוץ מקסימלי שהוא כבר מרוך כזה שאי אפשר לקבץ אותו יותר, תמיד אפשר לקבץ אותו יותר, תמיד אפשר למתוח אותו יותר. באמיתי, מותח, מתי שהוא עובר את מה שנקרא גבול האלסטיות, הוא נשבר, או שגם בקיבוץ הוא עובר את גבול האלסטיות, או שאתה לא יכול למוך אותו יותר, אבל אצלנו זה לא יקרה. כן. מה זאת אומרת למכור קפיץ? אני יכול לקבץ אותו. יש מכשירי כושר שלוקחים קפיץ, סוגרים אותו. ולמתוח זה הפוך. וכמה ניוטון הוא מפעיל לכמה מטר? זה אותו דבר, כלומר כשאת מקבצת או מותחת. ולכמה מטר הוא? זה אותו, בואי תראי עכשיו, אוקיי? כן. עוד פעם, למה זה מינוס? עוד פעם, כוח יכול להיות, לא יכול להיות שלילי? המינוס אומר שהכוח שלילי, יקום לך? בן? מינוס זה אומר שכוח שלילי? מינוס זה מעיד על כיוון. נכון?
אז כשאני מדבר על משוואה שהיא משוואה וקטורית, כשאני שם מינוס אני רק אומר שהכיוון מנוגד. בסדר? זאת אומרת, זה לא אמור להטריד אותך. מה זה? זה לא נורמל, זה פשוט כיוון מנוגד. אוקיי? בואו נראה רגע לדוגמה. שאלות? בואו תראו, שאלה פשוטה. מסה בת 4 קילוגרם מונחת על שני קפיצים שקבועם זהה אורך הקפיצים המקורי חמישה סנטימטרים אורכם כשהמסה עליהם סנטימטרים מהו קבוע הקפיץ אוקיי? בואו נצייר את זה אני לא מוחק את זה אני שנייה מעלה את זה למעלה אוקיי, בואו נצייר זרקו לי, בלי הצבעה, בלי כלום, מה עושים כדי לפתור שאלה בחוקי ניוטון? דבר ראשון, תרשים כוחות, ומה שרציתם לומר? תרשים כוחות, מה אחרי זה? משוואות. צירים, נכון? אם צריך את הצירים אחרי זה, לוקחים ומפרקים את הכוחות אל הצירים, אם יש כוח שהוא לא בכיוון הצירים, ואחרי זה כותבים באמת משוואות ניוטון. איזה כוחות פועלים על המסה? משקל, יפה. המשקל פה... כוח של הקפיץ, יש לי פעמיים, נכון? כן. כי יש שני קפיצים. אוקיי. איזה חוק פועל פה? ראשון, שני, שלישי? שלישי. אוקיי, שלישי קודם כל, כי המסה לוחצת על הקפיץ, הקפיץ לוחץ עליה, אבל זה לא מעניין אותי. גם הראשון. כן? הראשון, יפה. מה השם? ניר. הראשון פועל, כן. רק אנחנו מניחים שלהקפיץ אין משקל, כי אחרת היה... יפה מאוד, הערה יפה. אנחנו מניחים, חברים, בכל השאלות האלה, של הקפיץ אין משקל, בסדר? לקפיץ אין משקל, אם היה לקפיץ משקל, אז צריך לקחת בחשבון כל מיני דברים שקשורים לקפיץ בהקשר של חוקי ניוטון. קפיצים שלנו הם חסרי משקל, מי שמפריע לו ואומר עכשיו... כן, בדיוק. מי שמפריע לו ואומר לעצמו מה, קפיץ לא חסר משקל, המשקל זניח ביחס למסה, משקל העצמי של הקפיץ. ויש לנו פה את החוק הראשון של ניוטון, מה הוא אומר? הוא אומר שאם אני יודע שהמסה פה נייחת, ולא זזה, כלומר תאוצתה אפס, אני יודע שסכום הכוחות שפועלים על המסה שווה לאפס, בואו נגדיר ציר Y, את ציר X פה לא צריך, בגלל שהוא לא ישמש אותנו, ואני כותב ככה, סיגמה FY זה שני F פחות MG, זה שווה לאפס,
במקום ה-F אני יכול לשים K דלתא L. שימו לב, אני יודע שבגלל שאמרתי שצריך מינוס, חלקכם יגידו לעצמם, צריך מינוס עכשיו, לא צריך מינוס, אני ממליץ לכם ככה. אם את הכוח מלכתחילה כתבתם ככה עם פלוס, זה אומר שכיוון הכוח הוא למעלה, ותתעלמו מהמינוס. כלומר, המינוס זה לצורך ההבנה. אל תשימו את המינוס, אלא אם הכוח מכוון למטה או שמאלה או לא יודע מה. אם הכוח מכוון לכיוון הציר, שהגדרתם באותה שאלה, שימו לכוח פלוס. כלומר, לא להוסיף פה חס וחלילה איזשהו מינוס, לא צריך. אוקיי? אבל תסתכלו רגע על הנתונים. הדלתא L לא נתון. נכון? אתם אומרים לי שבעצם הדלתא L פה זה זה פחות זה, בערך מוחלט. אז אני רגע אכתוב את זה פה. שני K, בואו נכתוב ככה, L 0 פחות L, או בואו נעשה ערך מוחלט, L פחות L 0 שווה ל-MG, ואז K שווה ל-MG. למה זה ערך מוחלט? אני לא רוצה להתעסק עם הפלוס מינוס, אני רוצה שייצא לי מינוס בדוק. בסדר? שייצא לי פלוס בדוק. אבל כל זה של להשמיט מינוס, להוריד מינוס, זה משנה בתכלס? אז אני אומר, בהקשר הזה רק אני רוצה שהכוח יהיה חיובי כי הוא מקוון כלפי מעלה, אז לא מעניין אותי אם זה L או L או L או L אפס, מה הבעיה? אם אני מעריך, אז ה-L יותר ארוך. אם אני מכווץ, אז ה-L אפס יותר ארוך. אני לא רוצה להתעסק בזה. בסדר? אני רק רוצה לדעת מה הדלתא. מה גודל הדלתא. יופי, בואו תעזרו לי. ה-M הוא 4, ה-G הוא 10 אנחנו משתמשים פה, 2, וכאן אני לא אציב 3, נכון? אני אציב 0.03, אז זה יוצא 40 חלקי 0.06, וכמה זה יוצא עם מישהו עושה במחשבון? לא, אתם מתמטיקאים, אתם צריכים לעשות את זה במחשבון. 2,000 חלקי 3. וזה נורמלי? 366.66? כן, כן. מה? יחידות? תודה. אוקיי. איזה קפיץ? אז כאילו אני למה זה מסובך? הרי יש לי פה שני כוחות למעלה ויש לי כוח למטה, נכון? זה כל זה חיובי, כל זה שלילי, ואז זה שווה לאפס, נכון? אם אני לוקח מספרים ממשיים ואני אחד מהם חיובי ואחד מהם שלילי ואני מחבר אותם, עושה שווה לאפס, מצוין. אז חס וחלילה אני לא רוצה שיקרה שהכוח של הקפיץ יהפוך למינוס. אז אני אומר, עזבי, אל תתעסקי בזה בכלל, שימי ערך מוחלט. לא כי צריך לזכור בעל פה, או כי זה משהו מורכב או זה, אני לא רוצה שיהיה לי מינוס, גם אם אמור להיות מינוס שירד. בשבילי. אני יכולה לשחק עם המינוסים בטעמי הנוחות שלי. תעשי מה שאת רוצה עם המינוסים, רק תדאגי שהכוח כולו יישאר עם הסימן שמתאים לכיוון הכוח. אבל חוץ מזה אני משחק עם המינוסים. מה? חוץ מזה אני יכולה לשחק עם המינוסים. תעשי מה שאת רוצה עם המינוסים, רק שלא יהיה טעות. בסדר? כי את שואלת שאלה מאוד רחבה, אני אענה תשובה מאוד רחבה. בסדר? כן. למה מה? מינוס K פה לא, בנוסחה אחרת שנתתי לכם על הקפיץ זה לא מינוס K, זה מינוס K דלתא X, מינוס על כל צד ימין של המשוואה. כלומר, מה שבנוסחה שכתבתי, אני בדרך כלל לא כותב מינוס. מאחר ורציתי להבהיר לכם שדלתא L הוא וקטור, שמתי מינוס בצד ימין של המשוואה של חוק הוק שכתבתי מקודם, כי רציתי שיהיה ברור שדלתא L ו-F הם לא לאותו כיוון, אוקיי? בואו תסתכלו פה. לכל מי שלא ברור לו. הכוח של הקפיץ לאן הוא פועל? למעלה, נכון? הקפיץ לאן הוא קובץ? למטה. הדלתא L מקובן למטה, בסדר? אז הדלתא L מקובן למטה, הכוח שהקפיץ מפעיל בעקבות הדלתא L הוא למעלה, אז אני צריך מינוס כדי לתקן את זה, אבל אתם לא צריכים לשים מינוס פה. אתם תראו את זה גם בשאר השאלות. רגע. כן, היה שאלה מאחורה? כן. לא? איך אתה יודע בהכרח
הכוחות שהקפיצים מפעילים, זה בכך F ו-F וזה שווה. מסת 4 קילוגרם מונחת על שני קפיצים שקבועם זהה. אם אני לוקח שני קפיצים שקבועם זהה ואני מניח עליהם מסה, אז הם אמורים לקבל את אותו הקיבוץ. בסדר? בוא נאמר ככה, אם הקפיצים לא זהים, אז השאלה קצת לא פתירה, יהיה ריבוי משתנים. נכון? אוקיי, כן. הם התקבצו באותה צורה עם אותו מרחק ממרכז הכובד של הגוף, לא? הם התקבצו באותה צורה עם? אותו מרחק ממרכז הכובד של הגוף. מה קשור מרכז הכובד של הגוף? אתה אומר שאם מרכז הכובד של הגוף הוא לא במרכז הגוף, ואני מניח קפיץ אחד באמצע וקפיץ אחד בצד ימין, אז אחד מהם יחטוף יותר קיבוץ מהשני. אני מסכים איתך, אבל אנחנו פותרים שאלות נטולות מומנטים, מה שנקרא. הכוח חייב לפעול על מרכז המסה מבחינתי. בסדר? אז זה לא מעניין אותי, אבל אני מסכים איתך. במציאות זה נכון. אני הבנתי למה בתרגיל הספציפי הזה, כאילו, שמעת את המינוס, אבל... אז את רוצה לראות עוד תרגיל, לראות גם שם אני משמיט את המינוס? לא, כאילו לא הבנתי אם הנוסחה עובדת ככה עם המינוס כי זה, כי אמרת הרי שבדרך כלל אתה רושם את זה בלי המינוס. ועכשיו רשמת... בואו נסכם שהכוח שהקפיץ שאני מציב אותו, בואו נסכם, להשתמש בחוקי ניוטון אני יודע, נכון? אני תמיד אכתוב בהתחלה F, ואז כשאני מתרגם אני אשים K דלתא L ואני לא אשים מינוס. בסדר? לא אשים מינוס. זה כאילו פלוס מינוס, כי פשוט כאילו בנוסחה, זה אמור להיות כאילו פלוס מינוס. לא, אני... כי מינוס זה יהיה... לא, שנייה. לא, רגע, אל תסבירו אחד לשני, שנייה, תקשיבו. כאן זו משוואה וקטורית. כשיש משוואה וקטורית ויש למעלה קו, מעל האפל, מעל הדלתא L, זה אומר שהכיוונים חשובים. כאן זה משוואה סקלרית, כי גם ככה בציר Y בין כה וכה. זה מספרים. זה מספרים, אז בעצם כתוב לי ככה, תקשיבו. פעמיים גודל הכוח של הקפיץ, פחות פעם אחת גודל כוח הכבידה שווה לאפס. זה הקטע. זה סקלרי לחלוטין. אז כאן לא אכפת לנו בעצם הכיוון. לא. שוב מסתכלים רק על הגבות. נכון, כי הכיוונים הם עם הפלוס והמינוס של המשוואה מלכתחילה. בסדר חברים, שאלות על הקפיץ? כן? מאיפה כפול 10? הכפול 10 פה, MG, 4 קילוגרם כפול 10 תות את הכבידה. בסדר? רן, גיא, ברן. לא? מה שם? טל. טל, כן. מה זה F? F זה הכוח שמפעיל הקפיץ. בסדר? אוקיי. אם יצא לנו היום אני אדבר איתכם אולי על מה קורה כשאנחנו מחברים קפיצים, אבל אני כרגע לא חושב שאנחנו נצטרך את זה, אז אני סתם זורק לכם את זה באוויר. אם אני הייתי רוצה למצוא קפיץ שקול לשני הקפיצים האלה, כלומר, מה הכוונה? קפיץ אחד שאפשר להחליף בו, שאפשר להחליף את שני הקפיצים האלה בו, והוא ייתן את אותו האפקט, הוא יתכווץ באותה הכמות. אז שימו לב, בגלל שפה יש שני קפיצים שמפעילים כוח, כל אחד כוח F ומפעילים איזשהו כוח, כן? סתם, בואו תסתכלו על המספרים. ה-MG הוא 40, נכון? אז כמה כל קפיץ צריך להפעיל כשהוא מקובץ? 20, נכון? עוד פעם אני חוזר. ה-MG פה יצא לנו 40, אז כמה צריך להיות כוח של כל קפיץ? 20 ניוטון. אז אם יש לי שני קפיצים שמפעילים 20 ניוטון ואני רוצה להחליף אותם בקפיץ אחד, הוא אמור לבד להפעיל 40 ניוטון. אם אני רוצה קפיץ אחד, לפי היגיון, עזבו רגע מתמטיקה, מתמטיקה זה גם מאוד פשוט. אם אני רוצה להחליף שני קפיצים שמחוברים, מה שנקרא, במקביל, אחד ליד השני, ואני רוצה שקבועם יוחלף ככה שיהיה קפיץ אחד במקומם, שקבועו יגרום לזה שבמקום שני קפיצים, קפיץ אחד יצליח להחזיק את המסה עם אותו הקיבוץ, אז אני פשוט מחבר את ה-K'ים. אני אסביר. יצא לנו K666 לכל קפיץ. אם אני רוצה להחליף את שני הקפיצים האלה בקפיץ אחד, ושהשאלה תיתן לי את אותם הנתונים, אז אני צריך שה-K הקבוע של הקפיץ יהיה פעמיים 666. בסדר? זאת אומרת, אם אתם עכשיו מהנדסי קפיצים, ואומרים לה, הבוס שלכם בא ואומר לכם, תקשיבו, אין מספיק מתכת, צריך להחליף את הקפיצים הקטנים האלה, במקום כל שני קפיצים צריך להיות קפיץ אחד, אבל שיעשה את אותה עבודה. אז אומרים לו, אין בעיה, הקבוע של הקפיץ הזה היה 8, בואו נחליף אותו, את שני הקפיצים, וקפיץ אחד שהקבוע שלהם ביחד הוא 16, בסדר? זאת אומרת, אם אתם רוצים להחליף שני קפיצים בקפיץ אחד, פשוט הקבוע שלו צריך להיות סכום שני הקבועים שהיה לקפיצים. מה זה הקבוע? מה זה? קבוע של קפיץ זה מספר שמעיד על כמה כוח יפעיל הקפיץ אם הוא יקובץ בשיעור של מטר.
פה, שים לב, הקפיץ קובץ רק בשיעור של 3 סנטימטרים, והוא הפעיל 40 ניוטון, 20 ניוטון. מה שאומר, לפי החישוב, שאם הקפיץ מהשאלה יקובץ או יתארך בשיעור של מטר, הוא יפעיל 666.66 מטר. כן. ואם אני מחליף את שני הקפיצים בקפיץ אחד, שהוא כאילו חיבור שני הקבועים... אם אתה מחליף את שני הקפיצים בקפיץ אחד, כן? הדרך שאמרתי לך, צריך לחבר את ה-K של הראשון וה-K של השני, זו דרך שתאפשר לקפיץ החדש שקיבלת להתכווץ את אותו הקיבוץ עם כוח. בסדר? עידו? נכון? כן. עידו 2. ביי. אני? כן. אוקיי. קיץ לך לים, תעשה חיים. ותשלים את השיעור כמובן, כי אני יודע שזה חשוב. אוקיי. נעשה שאלה אחרת, אבל אני רוצה כבר לגשת לחוקי ניוטון, חוק השני של ניוטון, אז בואו ניגש לחוק השני של ניוטון, ומשם אנחנו נחזור לקפיצים. אוקיי, טוב. בואו נזכר רגע לחוקי ניוטון. תנו לי טובה, תשימו אותי בסיטואציה של לשלוח אנשים הביתה, אני מאוד אוהב את זה. בואו נזכר בחוקי ניוטון. החוק הראשון אומר מה? סכום הכוחות שפועלים על גוף שווה לאפס, שימו לב שזה סכום וקטורי, כמו שהיה בשאלה, אז מהירותו קבועה. אנחנו נראה אחרי ההפסקה שלנו מהשיעורים, אנחנו נראה שמהירותו לא חייבת להיות קבועה רק בגודלה, אלא יכולה להיות קבועה גם בכיוונה וצריכה להיות קבועה גם בכיוונה. כלומר, וקטור, המהירות חייב להישאר זה. אנחנו יודעים את החוק השלישי של ניוטון, שהוא אומר מה? אם גוף מפריד לכל חלקיו, אז גוף מפריד. אם גוף מפעיל כוח על גוף שני, על גוף שני, יפה, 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 הגוף השני מפעיל כוח זה, חזרה על הגוף הראשון, באותו גודל, תמיד, אבל לכיוון מנוגד. כן. זה לא חייב להיות על כשגוף מפעיל כוח על גוף, זה הכל כוח שמופעל, לא? יש לך כוח שפועל לא על ידי גוף? לצורך כוח שפועל לא על גוף. מה? לא בדיוק. אתה מתכוון לכוחות בלי מגע? כן. כוח בלי מגע זה עדיין, גם אם כדור הארץ עכשיו מושך את הטוש והטוש נופל לי, עדיין כדור הארץ הפעיל כוח על הטוש, לא על ידי מגע, והטוש אגב מחזיר לו את אותו הכוח בכיוון המנוגד, כלומר כשהטוש נופל לרצפה, הרצפה נופלת אל הטוש, אוקיי? כן. אומרים שאתם לא צוחקים? והכיתה של השנייה, כן. במגנטיות? גם במגנטיות. אני, כאילו, זה לא חומר אם את כבר שואלת. במגנטיות, אם שדה מגנטי גורם לחלקיק טעון להסתובב, זה חומר של י"ב, אתם תלמדו, זה נקרא חוק לורנץ. אז אותו מגנט, אני לא יודע איפה הוא נמצא, אבל הוא נמצא איפשהו, שיצר את השדה המגנטי, וירגיש כוח חזרה. זה מינוס שם, לא? מה זה? כן. זה מינוס. תודה. צריך לציין ש-A ו-B שונים זה מגיע? A ו-B זה שני גופים, אחרת לא הייתי קורא להם A ו-B. ויש לנו את החוק השני של ניוטון, שהוא המקרה הכללי לחוק הראשון, שהוא אומר שסכום הכוחות במידה והוא לא אפס הוא שווה ל-MA. עכשיו שימו לב, הדבר שאתם רגילים אליו זה שיש סיגמא FX ויש סיגמא FY, כן? בחוק הראשון, כשגוף, כמו בשאלה שהייתה פה, כשגוף לא מאיץ, מהירותו קבועה, מנוחה זה גם מהירות הקבועה, את יודעת בוודאות שגם אם פועלים עליו כוחות, לדוגמה שני כוחות של קפיץ ו-MG, הם מתקזזים לאפס. זה נקרא כוח שקול, הכוח השקול שווה לאפס, ולחילופין, את רואה שזה חץ דו-כיווני, עם סכום הכוחות מאיזושהי סיבה, את יודעת שהוא שווה לאפס, שפועלים על הגוף כמובן, על אותו גוף. לא שגוף מפעיל על גוף אחר, אלא שפועלים על גוף אחד יחיד, אז את יודעת שהוא לא אמור להאיץ. כמובן שאם סכום הכוחות הוא לא אפס, אז הגוף כן אמור להאיץ, אבל גוף שמסתו גדולה לא יאיץ הרבה, גוף שמסתו קטנה כן יאיץ הרבה.
בסדר? ולכן, כשאני מפיל את הטוש, הטוש מאיץ, אתם טוענים, חלקכם, שכדור הארץ מואץ כלפי מעלה, וזה נכון. למה כשאני מפיל את הטוש, הטוש מואץ ואני לא רואה שכדור הארץ מואץ? כי כדור הארץ והטוש פועל עליהם אותו כוח, כדור הארץ מפעיל על הטוש, הטוש מפעיל על כדור הארץ לפי החוק השלישי. אבל מי שכבד לא מואץ הרבה, ומי שקל מואץ המון. וכדור הארץ מאוד מאוד כבד, הוא שוקל באזור ה-10 בחזקת 26 יותר פי 10 בחזקת 26 יותר מהטוש. אז זה גורם לזה שהוא כמעט לא זז. בגלל זה לפעמים יש כל מיני מקרים שהם מאוד מצ... אתם יודעים מה, תתקנו אותי אם אתם חושבים משהו אחר, אבל אחד האירועים בחיים שמאוד מצחיק אותנו זה כשאנחנו רואים משהו שהוא בלתי צפוי או משהו שהוא אבסורדי. ואחד המקרים האלה זה כשבא איזשהו ילד קטן ודוחף מישהו גדול ונופל בעצמו. זה משהו שמאוד מצחיק אותנו, כי זאת אומרת, הילד רצה לדחוף אותו, למה הוא נפל? אבל הילד דוחף את האיש, האיש פסיבית מחזיר את אותו כוח לילד, מסת הילד נמוכה, אז הוא מושפע יותר. זאת אומרת, אתם צריכים לזכור את החוקים האלה בראש, למה? כי אינטואיטיבית אנחנו כבני אדם, ובמיוחד אנשים כמוכם, שאתם אנשים מאוד אינטליגנטים, ואתם בגיל יחסית צעיר מחפשים לרכוש המון מידע, אז יש לכם כבר המון מידע, אוקיי? לטובתכם, לרעתכם, אני לא יודע, אבל השאלות ששואלים אותי פה בכיתה, וגם במחזור שנה שעברה, אני כבר מכיר. שאלות שלכם שאלות מאוד מתקדמות. הבעיה שהידע שלכם בדברים האלה הוא ידע יחסית בסיסי, מה שיכול לגרום לזה שאתם עושים שטויות. אז בגלל זה אני אומר, כשאתם מסיימים שאלה, תשאלו את עצמכם רגע, כמה גופים היו בשאלה? האם הכוח שא' הפעיל על ב', גם ב' החזיר לו, או שאני שיקרתי פה, כי חשבתי משהו אחר? האם גוף שסכום הכוחות שפועלים עליו לא היה אפס, האם הוא האיץ או לא? תשאלו את עצמכם כל מיני שאלות כאלה כדי לוודא שזה נכון. עכשיו בהקשר של זה, אני מזכיר לכם בהקשר של החוק השני, בחוק הראשון כתבנו סיגמה fx שווה ל-0, סיגמה fy שווה ל-0, ופירטנו את הכוחות. כשיש תאוצה, אתם צריכים לדאוג שהציר y או הציר x, אחד משני הצירים, יהיה בכיוון התאוצה. לדוגמה, אם אתם שמים גוף על מדרון משופע, שאחד הצירים יהיה לכיוון המדרון המשופע, כדי שלא יהיה גם AX וגם AY, כדי שיהיה רק AX או AY, בסדר? אתם תראו את כל הדברים האלה בדוגמאות, תחפשו אותם. אני רק אומר, זה חוק מאוד מאוד מפורסם, צריך להכיר אותו. יש סיכוי שאתם תראו בשאלות שבציר אחד אני כותב שסכום הכוחות שווה MA, ובציר אחר אני כותב שסכום הכוחות שווה ל-0. למה? כי בציר אחד הגוף יאיץ ובציר אחר הגוף לא יאיץ. כן, כן. אפשר שתהיה תאוצה גם בציר X וגם בציר Y, אבל תחשוב שאני אומר לך, מצא את תאוצת העכבר, ואז אתה מוצא AX שווה 3 ו-AY שווה 2, גם עובד יותר קשה, גם צריך לעשות פיתגורס. אז אם אתה יכול להימנע מזה, תימנע. תאוץ זה לא יהיה, אבל זה סתם יהיה מגיל, אוקיי? כן. הארץ אמור לעלות אל הטוש, כי המסה שלו יותר גדולה, אז הכוח יותר גדול. מסה לא. לפי החוק השלישי, הסתכל עליו. נכון. רגע, רגע, אני שואל, אתה אומר, כדור הארץ מושך את הטוש למטה, הטוש בחזרה מושך את כדור הארץ למעלה, מי מהם מפעיל על מי כוח גדול יותר? מפעילים אותו כוח. יפה מאוד, אותו כוח אחד על השני. אותו כוח פועל, שפועל על הטוש, פועל על כדור הארץ. למי יש מסה יותר גדולה? לכדור הארץ. אז למי יש תאוצה יותר קטנה בגלל שצד שמאל של המשוואה זה לשניהם? לכדור הארץ. בגלל זה כשאתה מפיל משהו קל, כדור הארץ לא עולה. אבל וואלה, אמרתי את זה גם בכיתה שהשבוע שלא הייתה איתנו, אתה היית בכיתה השנייה. אם אתה עכשיו תביא חללית של חייזרים, שהיא כבדה בטירוף, 10 פעמים כדור הארץ, שים אותה שתרחף מעלינו, כדור הארץ יטוס אליה. אוקיי? כן. אז כאילו, חוק 3, כאילו אם... נכון, אם גוף אחד נופל לגוף אחר כוח, אז הוא מפעיל עליו אותו כוח. אז אם בעצם שתי הגופים לא זזים לזה, מה שהמסה שלהם שווה? בוא תראה. שאלת שאלה מאוד קלית. שאלה אחרונה, זה לא ייפסק, סליחה, אל תכעס עליי. אני רוצה להתקדם, כי אני חושב שהשאלות יענו לכם על השאלות שלך. אמרת על החללית הזאת, אמרת שהיא באה והיא מרחפת מעל כדור הארץ. היא מושכת את כדור הארץ בגלל שהיא המסה שלה? יש לי שאלה נוספת. אחרונה, נו.
אם הקפיץ, המתיחות שלי, יש לי גם בציר ה-X, גם בציר ה-Y, הרי זה דלתא אל, כאילו זה וקטור, נכון? דלתא אל X דלתא אל. כן, אז נניח אני רוצה משוואת הכוחות של ציר ה-X, אז כאילו אני מציב בדלתא אל את המתיחות, את השינוי בציר ה-X. אל תעשה את זה בו. אוקיי, שאלה ראשונה. נוסחאות וכל זה, אני מזכיר בזמן השאלה, אז מי שלא זוכר לא נורא. אוקיי. עגלה שגלגליה נשברו, נמצאת על כביש מהאספלט. אוקיי? מקדם החיכוך בינה לבין הכביש מיו, ובשביל המתחכמים מיו קיי שווה למיו אס שווה ל-0.6. בסדר? מקדם החיכוך הסטטי קינטי לא משנה אותו דבר. סליחה על הכתב שלי, אני יודע שהוא לא קרי, אני פשוט לא, אני לא שמאלי ביד, אבל אני, אתם רואים שאני לא, לא יכול לכתוב. מקדם החיכוך בינה לבין הכביש 0.6. מסת העגלה קילוגרם. שאלה הזאת הולכת להיות ארוכה וקשה, אז brace yourselves, מה שאומרים. מקדם החיכוך בינה לבין הכביש מסת העגלה 100 קילוגרם. אוקיי. על העגלה מופעלים כוחות המתוארים בטבלה. הנה הטבלה. יש לנו איזה כוח חיצוני אופקי שהוא דוחף את העגלה, אוקיי? תחילה מופעלים 500 ניוטון למשך 3 שניות ימינה, אחרי זה מופעלים 700 ניוטון למשך 5 שניות ימינה, אוקיי? ואחר כך מופעל 100 ניוטון למשך 5 שניות. מה שאני רוצה זה, א', ציירו גרף AT לתנועת העגלה, כלומר מההתחלה לסוף,
ציירו גרף סיגמה F T ג ציירו גרף F חיצוני כפונקציה של זמן עבור העגלה וד' ציירו גרף F חיכוך כפונקציה של זמן עבור העגלה. F-out, זה הכוח החיצוני פה. בסדר? הנה, אז יש לנו פה את יובל, היא דוחפת את העגלה. שימו לב, יובל זה הכוח החיצוני, היא דוחפת את העגלה ימינה, ובאיזשהו שלב היא דוחפת את העגלה שמאלה. מה אני רוצה שתלמדו מהשאלה הזו? זה בדרך כלל לא משהו שאני אומר, אבל מאחר ואנחנו קצרים בזמן, אז הייתי רוצה שתלמדו הרבה מהשאלה הזו, כדי שאני אוכל לדלג לשאלה הבאה, ואני יודע שאני לא צריך לעשות עוד דוגמאות מאותו עשור. מה שהייתי רוצה שתלמדו מהשאלה זה הדבר הבא. הדבר הראשון בשאלה יכולים להיות שלבים. כלומר, יכול להיות שישתנה משהו בשאלה, אם אתם מזהים שמשתנים הכוחות בשאלה, תעשו תרשים כוחות חדש כל פעם. דבר שני, כשמפעילים כוח חיצוני על גוף, אם יש חיכוך, החיכוך יכול לנסות למנוע מהגוף לזוז. אם החיכוך מצליח למנוע מהגוף לזוז, הגוף לא יזוז. אם החיכוך לא מצליח למנוע מהגוף לזוז, הגוף כן יזוז. וכוח החיכוך שאפשר להפעיל על הגוף בכלל, נובע משני פרמטרים. פרמטר ראשון, מקדם החיכוך, בין שני הגופים, גם העגלה וגם הכביש. פרמטר שני, נורמל. ולכן אני עדיין צריך תמיד ללכת לציר האנכי, גם אם אני חושב שאני יודע אותו בעל פה או לא יודע מה, להראות אותו למי שבודק את השאלה, ולראות מה הנורמל, ואז להתחיל. דבר שלישי שהייתי עורבי, אני לא יודע כמה איפה אני כבר, שהייתי רוצה להראות שיש קשר בין ארבעת הגרפים האלה, וזה לא קשר מסובך, וזה קשר שתמיד מתקיים. אוקיי? בואו נראה שנייה. בואו נגדיר את הציר X ימינה, למה? למה ימינה אבל? כי דוחפים ימינה, ואם העגלה תתחיל לזוז, אז היא תאיץ ימינה, ובהכי גרוע היא תאיץ שמאלה, נכון? בסוף. מה? בסוף היא תאיץ שמאלה, כי יובל דוחפת את העגלה, ואז באיזשהו שלב היא מחליטה לדחוף לכיוון השני. כי הוא דוחפת, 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 ופתאום היא מגלה פה שיש צוק וצריך לעצור את העגלה של אותו עוף, אז היא רצה לצד שני ודוחפת אותו בשטר. גם מתי זה אומר שתמיד כדאי לצייר, כאילו, להציג. חייבים בשאלות של חוקי ניוטון, של נתקף בתלע שאתם תלמדו, של קינמטיקה וכך הלאה, בכל שאלה שיש בווקטורים חייבים לצייר ציר, כי אחרת אין סימנים משותפים ביני לבינך, אוקיי? תגידי לי כמה ללכת, פלוס או מינוס במספר, אל תגידי מיליון, כי אין לי לאן. למה לא אתה? אוקיי. מה? ארבעה? ארבעה כמה? פלוס או מינוס? פלוס. התכוונת לפה? התכוונת אלייך? לא הגדרנו מה זה פלוס ומה זה מינוס. את חייבת לשים צירים בשביל להגדיר פלוס ומינוס. בסדר? אני צריכה לשים צירים ואני לא חייבת... אתם חייבים לשים צירים כדי שתוכלו לגשת ולכתוב משוואות ניוטון, משוואות כוחות, בצורה נכונה. שהיא תהיה גם קונסיסטנטית בכל הקונסיסטנטית עקבית, בכל השאלה, ושלא פעם ככה ופעם ככה. עכשיו, אם מישהו במקרה בחר להגדיר ציר הפוך, אין בעיה, אבל שישתמש בציר ההפוך, שלא ישתמש בצירים שלי. בסדר? אוקיי, טוב,
בואו ניגש, איזה כוחות פועלים על העגלה? אגב, אני כבר אמחק את יובל, למה? כדי שלא חס וחלילה נתפתה בטעות לחשוב איזה כוחות מופעלים על יובל. יובל היא מפעילת הכוח. כרגע אני רוצה לדעת מה קורה לעגלה. כן, איזה כוחות פועלים על העגלה? מתחילים מ? MG, יפה, ונורמל כתוצאה מכך כלפי מעלה. היה ויש לכם יותר מנורמל אחד, אתם מספרו אותם עם אינדקסים, N1, N2, N3, בדוגמה, הכוח שמפעילה יובל, זה נורמל. זה נורמל, חברים. אוקיי? כוח נורמלי. וזה F, בואו נקרא ל-F חוץ או F יובל, בואו נקרא לו F פשוט, ומה אחורה? חיכוך. חיכוך. איזה חיכוך זה? סטטי. סטטי אחרי ש... בודקים. כלומר, מי שלא היה בשיעור הקודם, כשאתם רוצים להחליט אם גוף זז או לא, מבלי קשר איזה כוח פעל, תבדקו איזה כוח צריך לפעול. בואו נלך ונראה איזה כוח דרוש כדי שהעגלה תתחיל לזוז. לא איזה כוח יש. אז מה שאנחנו עושים, מה אנחנו עושים חברים? בואו נלך לציר Y. ציר Y נמצא את הנורמל. זה כל הכוחות? שהעגלה מפעילה על יובל, שאותה מחקתי כדי שלא נפעיל את הכוחות על יובל, אני מסתכל רק על העגלה, אני לא כותב, בסדר? לא רוצה מה קורה ליובל, למה? כי זה גוף A, גוף B, זה שני גופים, שני אנשים, או שני חפצים. אני לא רוצה לדבר על החפץ השני, לפעמים אני חייב. יש שאלות בהמשך שאתה חייב. כאן אני לא רוצה, כי זה בדיוק מה שקורה. אני עושה דיאגרמה רק לגוף אחד, אני לא רוצה שיהיה לי כוחות שלא אמורים להיות. אז שימו לב, N-MG שווה ל-0, אתם יודעים שהמסה של העגלה היא 1,000, לכן N שווה ל-MG שווה 1,000, 1,000, נכון? 1,000 ניוטון. עכשיו מה שאתם עושים, שנייה, אתם לא בודקים מה כוח החיכוך, אתם בודקים מה כוח החיכוך המקסימלי שניתן לקבל, שזה לא בשום ציר, זה פשוט FS Max. אפס מקס שווה למיו N, והוא שווה ל... 600. 0.6 כפול 1,000. שווה ל-600 ניוטון, כן. למה זה אפס מקס? אני בודק! מהו FS Max, מהו כוח החיכוך הסטטי המקסימלי שיכול להתקיים, מרצוני אני עושה את זה, כדי עכשיו ללכת ולהגיד, רגע, יובל מפעילה 500 ניוטון 3 שניות, היא מצליחה להזיז את העגלה? לא, למה? כי צריך יותר מ-500, צריך 600 ומעלה, 600 לא יזיז, 600 ואפסילון כן יזיז, אז מבחינתנו זה לא זז, אז אני יודע שכאן אין תזוזה, אני יודע שכאן יש תזוזה, ואני יודע שפה העגלה כבר זזה, אז יובל תדחוף מהצד השני כדי לעצור אותה. אז אנחנו עכשיו נתחיל את השאלה הנורמלית, כן. זה תנועה לכיוון השני, אז אני חושב שקודם צריכה לעצור ואז לעשות את השאלה. על מה אתה מדבר? על השורה השלישית בטבלה? כן. לא, זה רחוק, בואו נגיע לשם. כן. שני דברים. דבר ראשון, איך אתה יודע שהסיגמה של Y שווה ל-0? כאילו, כי לא בהכרח הגעה. אני יודע שסיגמה פה שווה ל-0 כי זה Y. ואני יודע שהעגלה על הקרקע, היא לא מבריאה והיא לא שופעת. אוקיי. אתה יודע? ועוד משהו, איך אתה יודע מתי זה סטטי וקינטי החיכוך? על כוח החיכוך? זה בדיוק מה שאני עושה עכשיו. לא, אבל איך אתה יודע מתי זה סטטי? זה בדיוק מה שאני עושה עכשיו. אוקיי. אני אומר, זו דוגמה, אני לא אומר שככה זה כל פעם, אבל אני אומר רגע, יובל בא עם 500 ניוטון, אתה מסכים שמציאותית במכניקה קלאסית, ובעולם הקלאסי שאנחנו חיים בו, שיובל באה ודוחפת את העגלה, או שהיא זזה או שלא. לא בסבירות של 50-50, זה לא סבירות, זה ודאות. או שהיא זזה או שלא. איך אנחנו יודעים? או שעושים ניסוי, או שמחשבים. אז אני מחשב פה כמה צריך החיכוך להיות כדי שנהיה על סף תנועה. מאחר ויובל מפעילה רק 500, אנחנו עוד שנייה נבדוק ונראה שגם החיכוך יהיה רק 500, ולכן העגלה לא תזוז, כי סכום הכוחות יהיה אפס. אני לא יודע את זה על ההתחלה. מה עוד היה פה? פנייה לפני שבע. כן? למה זה מיו-אם? היית בהרצאות הקודמות אצל חיים? לא.
אז אל תעלב ממני, אני קולט שיש לך שאלות מעולות, אבל יש לי תחושה שיש לך קצת פער בחומר. אז בוא נסכם, יש לך את המייל שלי, יש לך את המייל של חיים, תעבור על תחילת חוקי ניוטון, על הנוסחאות ועל ההסברים, אני חושב שזה יענה לך על השאלות, ואז אם יש לך שאלות תשלח לי מייל, בסדר? או שתשלח לחיים. כי זה לא שאלה של, זה פשוט שאלה של משהו שאתה לא יודע, זה לא שאלה של משהו שסיבך אותך. אז אני לא רוצה פשוט לבזבז את הזמן, כן. אמרת שיובל היא מפעילה כוח בכיוון הנביא. כן. אבל אם יובל מפעילה כוח בכיוון הנביא, אז גם יובל זזה. בעצם. מה אכפת לי מה קורה ליובל? אז כן יש את הנורמה. מה אכפת לי מה קורה ליובל? אז כן יש את הנורמה. מה אכפת לי מה קורה ליובל? לא, ויש את הנורמה. לא אכפת לי מה קורה ליובל. הנורמה שיובל, הנורמה שיובל מפעילה על העגלה, או שיובל קושרת קפיץ ומושכת אותו, או שהיא עושה רוח, או שהיא קושרת חוט ומושכת אותו, או שהיא שמה עליו מגנט והיא לוקחת מגנט ועושה, שהיא לוקחת אקדח ופשוט יורה על העגלה כשהיא מתגלגל, זה הכוח שמפעילה יובל. זה לא מעניין אותי מה הסוג שלו, והוא רגע שנייה נמצא פה, זה הכוח של יובל, שמופעל על העגלה על ידי יובל, לא עליה חזרה. לא, אני מדברת בשורה השלישית, בשמאלה. זה? חכי, עוד לא הגענו לשם, כן. אין תמיד שווה בגודלו, לא כי הוא מודה MG? לא. ראינו דוגמאות שלא בשיעור הקודם. נכון, שיש כאילו... ראינו? ראינו? אוקיי. שאלה הבאה תראי עוד פעם. בסדר? טוב, חברים, רגע, בואו נתקדם. הלאה. אז זה מה שיש לי בציר Y, בציר X, בואו רגע נבדוק עכשיו. אם אני יודע שהגוף לא יכול לזוז ממה שיובל עשתה לו, אז מה שאני עושה... אגב, אני לא יודע אם אמרתי או לא, אבל יובל מפעילה כוח אופקי. הנחתי שאני אצייר את זה, אבל אם אתם נתקלים בשאלה שהיא בלי ציור, אז שווה לשאול אם זה אופקי או לא. כי אם יובל החליטה למשוך לפה... כתוב, חשוב, כוח אופקי. אמרתי, אוקיי, חיצוני אופקי. אם לא אמרתי את זה, אז חשוב להגיד את זה. הלאה, עכשיו, סיגמה FX, זרקו לי. F, נכון? פחות? פחות FS, למה FS? כי זה פריקשן סטטיק, זה כוח חיכוך סטטי, למה? כי בדקנו וראינו שכוח החיכוך מסוגל להיות 300, מסוגל להיות 600 ולא צריך 600, לא צריך. אז זה שווה ל-0, F שווה ל-FS או FS שווה ל-F, כמה שווה הכוח של יובל? 500. יפה, אז כוח החיכוך גם כתגובה להפעלת הכוח של יובל 500 ניוטון. האם למישהו לא ברור למה מצאתי שהחיכוך הסטטי הוא 600 ופתאום מצאתי שהחיכוך הסטטי הוא 500? לך לא ברור? מה השם? זה מה שלא ברור? חיכוך הסטטי יכול להיות 600, אוקיי? קומי אליי. בוא, הנה אליי עומד פה ואני אומר לך, החיכוך הסטטי שצריך לפעול על אליי הוא 600, הכי גדול שיש, אחרת הוא יזוז, וה... הנעליים שלו והקרמיקה מקדם החיכוך הוא 0.6 והמשקל שלו הוא 1,000, אוקיי? לא, אני 1,000 ניוטון אגב, זה 100 קילו, זה בסדר, זה לא עוזר, זה המקום גדול, יכול להיות ש... עכשיו, אני מפעיל על הכוח 50 ניוטון, אני מפעיל על 50 ניוטון, כמה הרצפה מפעילה? גם 50, למה? כי הוא לא זז, אז הכוח שלי לא מנצח, אז זה אומר 50, אז מה זה היה ה-600? זה הכוח שהכי גדול שיכול לפעול עליו, אבל זה לא הכוח שפועל, בסדר? כן, מושך אותו, והוא לא זז, אוקיי? אז גם, זה אותו על הזה, בסדר? טוב, זה רק בשביל להעיר אתכם. אני אומר שהכוח הכי גדול שיכול לפעול על העגלה, על ידי הרצפה, זה 600. אבל אם אין לי כוח מהצד הנגדי, שבכלל גרם שיהיה כתגובה חיכוך, זה לא יגיע ל-600. ובגלל שאני יודע שסכום הכוחות חייב להיות שווה ל-0, הכוח של יובל חייב להיות שווה לכוח החיכוך. בגלל שהכוח של יובל הוא 500, כוח החיכוך חייב להיות 500. למה הוא לא 600? כי הוא לא רוצה להיות 600, הוא לא צריך להיות 600. מתי הוא יהיה 600? אם יובל תפיל 600. מתי הוא יהיה 600? אם יובל תפיל 700 או 800, אבל אם יובל מפעילה 100, 200, 300, 400, 500, אז כוח החיכוך יהיה זה, אוקיי? זה הסיבה שאנחנו לא מצליחים להזיז דברים. בסדר? עכשיו תחשבי, אם יובל דוחפת בכוח של 500 והחיכוך יהיה 600, אז העגלה תלך אחורה. נכון? סכום הכוחות יהיה שמאלה. יופי, אז כבר יש לנו שכוח החיכוך בשלוש השניות הראשונות הוא 500, וסיימנו את שלב א'. רגע, חכו, כי אני רוצה לכל התנועה.
בסדר? אז כשאני אסיים את כל התנועה של כל הזמנים, אז אני אמצא, אז אני אסיים. בסדר? עוד לא סיימתי. כן, עכשיו מה עושה יובל? היא אומרת, טוב, לא הצלחתי להזיז את העגלה. אל תדאגו מהזעקה. כן, חברים, יובל רואה שהיא לא מצליחה במשך 3 שניות להזיז את העגלה, אז מה היא עושה? מפעילה כוח יותר חזק, סיגמה FY, אני בבית עכשיו, כן? בשלב בית? עכשיו מה אני אומר? סיגמה FY זהה, נכון? סיגמה FX F פחות F, נכון, שווה ל MA. למה? אתם אומרים לעצמכם בעל פה, יובל מפעילה 700, החיכוך המקסימלי יכול להיות רק 600, אז יובל ניצחה את החיכוך והעגלה תתחיל לזוז. ואז מה שאתם עושים, אתם כותבים ככה, F פחות מיו N שווה MA, בדרך כלל הייתי מעביר אגפים אבל אני מעדיף במקרה הזה שלא, ה-F הוא 700, המיו N זה יוצא 600, כבר בדקנו את זה, המסה היא 100 ולכן יוצא 100A והתאוצה היא 1 מטר ושנייה בריבוע. בסדר? אז המקדם, אתה משתמש בו במקדם חיכוך הקינטי או אני מקדם עם המשתמש מקדם החיכוך הקינטי שהוא זה לזה. אבל אם זה לא היה מקסימלי, אז מה? הגוף הזה זה יובל, זה לא מקסימלי, זה חושב. זה חושב. זה חושב. כשיש מקדם חיכוך שונה לסטטי ולקינטי, אני בודק מתי מתחילים לזוז, ואם כבר התחלתי לזוז ועכשיו מקדם החיכוך הוא נגיד 0.2 הקינטי, אז פה אני אציג כבר 0.2, אני לא אציג 0.6. בסדר? שאלה טובה, כן. רגע, אז החיכוך הסטטי המקסימלי זה חיכוך הקינטי? החיכוך הסטטי המקסימלי, כוח החיכוך הסטטי המקסימלי, במקרה הזה, שווה גם לכוח החיכוך הקינטי שנקרא. אבל לא בכללי, בגלל שה... זה לא בהכרח, לפעמים כשהגוף לא בתנועה, הרצפה יכולה להפעיל עליו כוח של 60 ניוטון, וכשהוא כבר בתנועה היא מפעילה קצת פחות. זה הכל תלוי במקדמים. זה תלוי במקדמים, אם תפתחו טבלת מקדמי חיכוך באינטרנט, אתם תראו שלכל שני גופים, כל שני חומרים, נגיד אלומיניום עץ, יש מקדם סטטי, מקדם קינטי, ולפעמים הם שונים. אני לא יודע איזה אתרים, כל אתר כתוב משהו אחר, עדיף ספר, אבל יש אתרים שהם מיימנים יחסית, אפשר לספר. אז באספלט המקדם חיכוך של הקינטי שווה למקדם חיכוך של הסטטי? בין האספלט לעגלה, שלא אמרתי מאיזה חומר היא, ולכן אתה לא יכול להגיד לי ששיקרתי, המקדם חיכוך ביניהם, זה לא לאספלט, זה אספלט עץ, או אספלט מתכת, או אספלט פלסטיק. ביניהם המקדם הסטטי הוא 0.6, והמקדם הקינטי הוא גם 0.6. כן. ניוטון פחות כלום כפול ניוטון שווה לקילוגרם כפול מטר לשנייה בריבוע שזה ניוטון, כי אמרנו שאחד ניוטון זה הכוח הדרוש כדי לגרום למסה של 1 קילוגרם לקבל תאוצה של 1 מטר לשנייה בריבוע. כוח החיכוך כשגוף כבר בתנועה לא משתנה. רשמת S-Max כדי כאילו לדעת ולראות האם אני בתנועה לא. כן. שאלה, זה לא
להקלטה? מה אני אעשה? אבל היא הפסיקה. אוקיי. יופי, זה היה שלב ב', מה נעשה עם שלב ג'? נמצא את המהירות למה? אחרי 5 שניות. למה? יפה, אם אני רוצה בשלב השלישי לראות כמה זמן לוקח לגוף לעצור כדי לשים את זה בגרף, אז קודם נלך לסעיף ב', נראה לאיזה מהירות הגענו, ואז בשלב ג' ניפטר מהמהירות הזאת. יפה, כן. FS זה static friction, FK זה kinetic friction, חיכוך שיש בתנועה. כשאת גוררת משהו, החיכוך פועל עליו ומנסה לעכב אותו. כשאת גוררת משהו או מנסה יותר נכון לגרור משהו ואת לא מצליחה, אז זה חיכוך סטטי. בסדר? אז החיכוך הקינטי הוא החיכוך הסטטי המקסימלי? שכחתי את השם? שכחתי את השם? אני שואל שאלות? שאלות טובות? אביתר, כן, אין סליחה, ביי. סורי, אני יודע שחשוב לך, אני אוהב את השאלות שלך, ביי. פסה. יכול לחזור אחרי הפסקה? לא. אתה יודע שזה לא אישי. תראה את השיעור בבית. סורי. כן, עוד פעם. מה זה FK? כאילו, FK שווה ל-FS מקסימום? לא, FK זה פשוט החיכוך שפועל לגוף שהוא בתנועה. אבל הוא קשר למקסימום, אם זה שווה, הקינטיקה. מה אתם דואגים? אם אתם רואים גוף שהוא בתנועה, אז פועל עליו כוח חיכוך ששווה ל-μ כפול הנורמל. אם אתם רואים גוף שהוא לא בתנועה, או שפועל עליו μ כפול הנורמל, או פחות מזה. בסדר? הרי מה קורה פה? הגוף כבר זז, נכון? אז זה שווה ל-0 מקס. אז זה שווה ל-FK. 0 מקס זה כשזה על סף תנועה. שעוד טיפה וזה ייפול, עוד טיפה וזה יזוז, עוד טיפה וזה יחליק. FK זה כשזה באמת זז. אז הוא גדול יותר? לא דווקא, אותה נוסחה. אותה נוסחה, אבל... זה נשמע לך מוזר? הנה, אבל יש לנו את יובל. יובל יודעת שאם היא מפעילה עד 600, החיכוך גם יהיה 600 או פחות, והיא לא תצליח להזיז. אם היא מפעילה 600 באחת, היא תצליח להזיז, אבל החיכוך עדיין יהיה 600. נו, אז זה שווה ל-0 מקסימום. זה שהנוסחה נותנת, זה שהנוסחה זהה זה בסדר, אבל זה... חיכוך בתנועה, חיכוך במנוחה, בסדר? מה? זה כמו ש... אני אתן לך דוגמה עכשיו. זה כמו שאני אגיד לך, יש שם שני יואבים שתמיד היו מדברים מקרים מאחורה שהם חברים, אוקיי? אז אני אגיד לך מה, שניהם קוראים יואב, זה אותו בן אדם. לא, לשניהם קוראים יואב, אבל יואב הזה גר בגבעת שמואל, והוא בן 16, והיואב השני גר בפתח תקווה, והוא בן 15.5, הם לא אותו בן אדם. אני אגיד לך, קוראים לשניהם יואב, נשמה. את שומעת מה אני אומר לך? את אומרת לי, בסדר, יכול להיות שלשני אנשים יהיה את אותה הנוסחה, אוקיי? מיו כפול הנורמל. אז למה אני מפריד? כי חשוב לי רק להגיד לשואל השאלה או לקורא התשובה או לתלמיד או למי שזה, כרגע הגוף בתנועה, בסדר? מה, למה? הרבה פעמים מקדם החיכוך, המספר הזה, לא בשאלה שלי, אבל בשאלות אחרות הוא פשוט מספר אחר, ואז תכלס זה לא יהיה אותו דבר. כי 0.6 כפול 1,000 זה 600, 0.5 לדוגמה כפול 1,000 זה יכול להיות 500. איך יכול להיות שהחיכוך קטן יותר בטוח? זה להפסקה, אם את רוצה. אוקיי? כן, אוקיי. אז זה התוצאה, בואו באמת נעשה את הבדיקה של המהירות. אז אני אומר ש-V שווה V0 ועוד AT, ואז V שווה 0 ועוד 1 כפול 5. והמהירות היא 5 מטרים לשנייה. אני רוצה למצוא את המהירות כי אחרי זה אמרו לי שיובל מפעילה כוח אחורה עד שהגוף עוצר. אם אני לא יודע מה המהירות שלו, איך אני אדע מתי הוא יעצור, נכון? אוקיי, חבר'ה חכו עם השאלות, יש לכם שאלות מעולות, אני לא רוצה לעצור כי אני רוצה בסוף שאלות והפסקה, וההפסקה תהיה בסוף השיעור, אי אפשר ככה. אוקיי. אני יודע שיש דברים שלא מובנים, או דברים שנשמעים מוזרים למרות שהם מובנים. בואו נתקדם. זה היה שלב ב', אני מצטער על הבלגן, אין לי ברירה. בואו... בואו ניגש לשלב ג'. מה קורה בשלב ג'? איזה כוחות יש?
יש MG, נכון? נורמל. יש נורמל? שמאלה חיכוך, קינטי או סטטי? קינטי. קינטי, כי הגוף עוד בתנועה, וגם הכוח של יובל. חברים, כשהגוף זז, ואז יובל אומרת, וואי וואי, אני חייבת לעצור את זה. היא רצה לצד השני ודוחפת, גם החיכוך אומר, טוב, הגוף זז, אני רוצה לעצור את הגוף, עדיין. וגם יובל דוחפת עכשיו שמאלה, אז גם הכוח שיובל מפעילה יהיה שמאלה. זה ברור? בסדר? כן. אבל היא לא תצליח להזיז, לא? כי היא מפעילה כוח חופקי של 100 חכה, בוא נראה. השערות אני לא משער, כי אני אגיד לך את האמת, אם אני הייתי עכשיו במקום, אני לא בטוח אם במקום ספציפית, אבל במקום חלק גדול מהכיתה שלא למדו מעולם חוקי ניוטון, שזה גם אתה, אוקיי? אני לא רוצה עכשיו לשער השערות, כי מה זה השערות? זה ממה שאני רגיל, אני ראיתי לפני שנייה פה שמנסים להזיז אותו כי הוא נתקע, ואז פתאום ראו שהוא זז מהר מדי, אז רצו לצד השני וניסו לעצור אותו. אני כבר יודע מה קורה, לא רוצה. אני עושה לפי הכללים, בסדר? כן. איך אנחנו מכנסים את הקטע שיש למהירות לכיוון מסוים? או, שאלה מעולה גם. אתם שואלים שאלות טובות? רגע, אמרתי שתפסיקו עם השאלות. אז אני לא אענה לך, אבל בוא תסתכל. עבור הגוף הזה עכשיו, זה שיש לו מהירות, זה לא מעניין אותי. הדבר היחיד שאני יודע זה שבגלל שיש לו מהירות יש חיכוך אחורה, שזה חשוב. אבל אני לא אציב פה את המהירות. הדבר היחיד מקינמטיקה שרלוונטי לחוקי ניוטון זה התאוצה, כי התאוצה מופיעה במשוואות. אז מה אנחנו עושים? אנחנו כותבים פה עוד פעם, סיגמה F Y נקודותיים זהה למקודם, אנחנו כאן בשלב ג' וסיגמה FX, תעזרו לי, שווה ל-MA, אבל לפני זה? מינוס F. הכוח של יובל עם מינוס כי הוא לא מקוון לכיוון הציר, הוא מקוון בכיוון המנוגד. וכוח החיכוך, שהוא גם עם מינוס כי הוא גם מקוון לכיוון המנוגד, ביחד שווים ל-MA. הכוח של יובל הוא 100 ואת המינוס כבר יש לנו. כמה ה-FK? 600. עדיין 600 וגם עם המינוס. מה המסה? 100. 100? A. ואז יוצא לנו A שווה מינוס 7. שימו לב. יובל בהתחלה ניסתה לדחוף את העגלה, לא הצליחה. היא כן הצליחה לדחוף, היא לא צריכה להזיז. כדי לדחוף לא צריך להצליח. צריך לנסות, אבל צריך כדי להזיז צריך להצליח. לא הצליחה, אמרה, אני אפעיל כוח יותר חזק, כי העגלה לא זזה. הפעילה כוח יותר חזק, נתנה לעגלה תאוצה ימינה של 1 מטרים לשנייה בריבוע. ברגע מסוים היא החליטה לעצור את העגלה, הלכה לצד השני, ובמילים שלי אולי, אני לא יודע אם זה יושב לכם טוב עם ההסבר שלי, עזרה לחיכוך. אמרה וואלה, החיכוך עוצר את העגלה, אני אעזור לו שהעגלה לא תעוף. אז היא עזרה לחיכוך, גרמה לתאוצה מאוד גדולה, כי זה גם החיכוך, נכון? וזה גם את, שניכם דוחפים את הגוף שמאלה. התאוצה מאוד מאוד גדולה, שימו לב, היא מינוס. לא כי אני אכתוב מינוס 7 בתשובה הסופית, כי מינוס 7 גם בגרף יופיע מתחת לציר, וגם מינוס 7 מעיד על כיוון שמאל. אז זה התאוצה, ועכשיו אני אגיד עוד פעם, שימו לב מה אמרו לנו, אני מחקתי את זה כבר, אבל אמרו לנו, ציירו גרף תאוצה, סיגמה F, F, F out, F K, לא יודע, מההתחלה עד שהגוף נעצר. כדי לדעת מתי הגוף נעצר, אני אחפש את T עצירה, ומה שאני אעשה, אני עוד פעם אגיד V שווה V, 0 ועוד AT מנוסחאות של קינמטיקה בקו ישר. מה המהירות בסוף? 0. 0, מה המהירות בהתחלה? 5. 5, נכון. מה התאוצה? מינוס 7. ואנחנו רוצים למצוא את הזמן, ויצא לנו ש-T שווה 5 חלקי 7 סקנדס. עכשיו אנחנו יכולים לבנות את כל הגרפים. אוקיי. המלצה לגבי גרפים, כי אתם תעשו את זה הרבה,
במהלך הלימודים שלכם, לא משנה איפה. כשאתם בונים גרף, קודם תשאלו את עצמכם את השאלות הבאות. מי הולכים להיות הצירים? כאילו, איזה משתנה הולך להיות בצירים? אז כמה חייבים להיות הצירים רחבים? זאת אומרת, סתם לדוגמה, אם אתם מציירים גרף של משהו כפונקציה של זמן, צד שמאל לא רלוונטי. רביעי השני ושלישי לא רלוונטי, כי הזמן לא שלילי, הזמן מתחיל מ-0 לרוב, ונעה ימינה. ובנוסף לכך, אתם צריכים לשאול את עצמכם מה המרווח בין השנתות. סך הכל יש לי פה ככה, 3 שניות, 5 שניות, ועוד איזשהו קצת פחות משנייה. אז מה נעשה בגרף הזמן? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. בסדר? זה ההמלצה שלי. ומה נשים אם אנחנו מתחילים עם גרף תאוצה? איזה תאוצות יש לנו? 1 ו... ומינוס 7, אז מה אנחנו נעשה? את הזמן נשים פה. אתם רואים מה אני עושה? אני משאיר לשלילי הרבה מקום. סליחה שאני לא קורא לכם לעשות את זה, אני רוצה לסיים עם זה כמה שיותר מהר. אוקיי, אז מה יש לנו? 1, 2, במחברת עשו את זה עם המשבצות, 3, 4, 5, 6, 7, זה רחוק מדי, 7, 8, 9, פה זה 4, פה זה 8, ותאוצות יש לנו פלוס 1, ויש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, מינוס 7. שלוש שניות יש לנו 0. מה אחרי זה? 5 שניות יש לנו קבוצה 1. ואז במשך פחות משנייה, עשיתי פה, לא עשיתי פחות משנייה, אבל במשך פחות משנייה, 5 שביעיות השנייה. האם מישהו יכול, או מישהו או מישהי, רצוי מישהי, לא כי אני שוביניסט, כי מאיזושהי סיבה בנות לא עושות מספיק תארים במדעים מדויקים, וזה מצער מאוד, כי אתן יותר חכמות. אז אני אומר, סתם אומר את זה, אני לא מתכוון, אתם יודעים? בואו נגיד ככה, סביר להניח שרוב הכיתה פה תסכים שבנות ובנים חכמים אותו דבר, זה פשוט תלוי מי האינדיבידואל, ווואלה, בנות, תסתכלו על הכיתה פה. לדעתי, בשבילכם, זה צריכה להיות גאווה שלכם פה, ובשביל, באופן כללי, האוכלוסייה שלנו כבני אדם בעולם, אגב, לא רק בארץ, זה בושה. ממש בושה. יש פה פרופסור אפרת שמשוני, שאומרת לי, שהיא רואה את הכיתות עם שתי בנות, שלוש בנות, היא אומרת לי, תשמע, כשאני עשיתי בטכניון לפני 30 שנה, אז הייתי יושבת באולם הרצאות עם 30 בנים ורק אני, אז יש שיפור. אבל זה עצוב. אני לא יודע למה, זה פשוט בחירת מקצוע, זה לפי... אז אל תיכנו לדברים האלה. האם אפשר, כקיצור דרך, אני לא יודע אם אתם זוכרים, ביקשתי גם גרף של סיגמה F, איך אני יכול בקיצור דרך בלי להתאמץ לעשות גרף של סיגמה F כפונקציה של הזמן? כן. או. לא? נכון, אני מתבלבל ביניכם. או ו? אייל, כן. יפה מאוד. יפה מאוד. אוקיי? קיצור של מה שאמר אייל. אייל אומר, וספיר מקצרת, אייל אומר, רגע, חוק השני של ניוטון אומר שסכום הכוחות שפועלים על גוף שווה ל-MA, את A יש לך, את כל הציר הזה תכפיל במסה, במקום A יהיה לך סיגמה F, נכון? אז שימו לב, התאוצה וסכום הכוחות זה אותו הדבר עד כדי קבוע. כלומר, אם יש לכם כבר את התאוצה, את התוצר של הכוחות, תכפילו במסה ויהיה לכם את סכום הכוחות. האם צריך? לא, כי עשינו עבודה מאוד מאוד קשה כדי למצוא את כל הדברים. אבל עכשיו כשאנחנו פה, חבל לעבוד עוד פעם ולהיזכר בכל הדברים שהיו, ולכן אני אומר, אפשר, אני יכול אפילו באותו גרף לשים את זה, אבל מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה עוד גרף, שהוא יהיה עוד פעם אותו הדבר. גם כאן יהיה לנו פה 4, 8, 9, אותו דבר, את מבינה למה אני מתכוון? בוודאי שלא. פה זה יהיה סיגמה F בניוטון.
עכשיו, מה המסה? 100. 100? אז פה במקום 1, אני אשים פה 100, ופה במקום מינוס 7, יפה מאוד, אני אשים מינוס 700. ועכשיו מה שאנחנו עושים, עד השנייה השלישית 0, אחרי זה עד שנייה 8, 100, ואחרי זה עד השנייה 8 ו-5 שביעיות, מינוס 700. שימו לב, המטרה של זה לא הייתה בשביל להראות לכם את המקרה הזה, המטרה היא לגרום לכם להבין, אם אתם מהנוסחאות מכירים שיש קשר בין משתנה א' למשתנה ב', לפעמים כדי לצייר את הגרף, סתם לדוגמה, אתם לדוגמה יודעים, שכשיש לכם גרף x כפונקציה של t, ואתם רוצים b כפונקציה של t, זה גרף הנגזרת, נכון? זה גרף השיפוע, ואתם יודעים את זה כבר. אז רק תשימו לב לדברים הקטנים האלה, כי חבל, המטרה פה זה באמת לא לעבוד קשה, המטרה זה לקחת סעיף ולבנות איתו את הסעיף הבא. בואו נצייר את שני הגרפים האחרים ונצא להפסקה. כן, כוח החיצוני, רגע, אז את הכוח החיצוני, בואו נצייר, איזה כוחות חיצוניים היה לנו? היה לנו פלוס 500, פלוס 700 ומינוס 100, נכון? אוקיי? זה ה... זה. כוח חיצוני זה יובל. בסדר? הכוח הנורמלי הוא חיצוני, אבל אני, בגלל שקראתי לכוח הזה כוח חיצוני לפני שהגדרתי יובל משם, בגלל שהגדרתי את הכוח הזה, הכוח של יובל ככוח חיצוני לפני ש... בקיצור, אני התכוונתי לכוח חיצוני, של יובל. גם הנורמל הוא כוח חיצוני. הכל, כשיש גוף ופועלים על הכוחות, הכל חיצוני, נכון? אוקיי. אז רגע, זמן פה שלי לא רלוונטי. שלוש. שש. לא, חבר'ה, אני מתכוון לכוח של יובל, בגרף הבא אני אעשה את החיכוך. מה היה F יובל? זה היה 500 ומינוס 100, נכון? כן. 500 700. איזה עוד כוח ביקשנו? חיכוך, נכון? מה החיכוך? שלוש שניות החיכוך היה 500 ואז? 600 כל הזמן, נכון? אז זה לא צריך להיות מינוס? מה? כן, בוודאי. הוא כל הזמן יהיה מינוס. גם אז וגם אז. אז הכוח היה במשך שלוש שניות, הוא היה 500 ואז הוא נהיה מינוס 600 וככה. שימו לב חברים, שימו לב למה שקורה כאן, כדי להגיע מ-F ל-A לסיגמה F הכפלנו במסה, נכון? תסתכלו פה עכשיו, זה F יובל וזה הפריקשן, F יובל ימינה והפריקשן שמאלה, F יובל באיזשהו שלב הופך גם לשמאלה. שימו לב, נכון שסכום הכוחות מקוון ימינה או שמאלה הוא לא אף דאון, נכון? כי הגוף נדחף ימינה.
תחברו כל פעם את הגובה של הקו פה והגובה של הקו פה, אתם תגיעו לסיגמה F, נכון? הנה, לדוגמה, 500 ועוד מינוס 500, סיגמה F שווה 0, הנה. אחרי זה, 700 ועוד מינוס 600, סיגמה F שווה 100, הנה. אוקיי? ובסוף, מינוס 100, מינוס 600, סיגמה F שווה מינוס 700, הנה. בסדר? זאת אומרת, גם בגרפים אפשר לראות שאפשר לראות כוח אחד, כוח שני, וחיבורם של שני הקווים, של שתי הפונקציות, נותן את הפונקציה שהיא סיגמה F. למה הדברים האלה? אם אתם תעשו מעבדה, יכול להיות שיהיה לכם מכשיר מדידה שהוא ימדוד איזשהו כוח, ויהיה לכם עוד איזה כוח שאתם יודעים בוודאות שהוא קבוע סתם, אני כוח של איזשהו פיץ שנשאר כל פעם באותו אורך קבוע, אז אם אתם תידרשו לבנות את סיגמה, פשוט תחברו את הגרפים. זה לא משהו שאמור להיות מסובך בשבילכם, רק תשימו לב שברמה של הגרפים אפשר לגשת מגרף של קינמטיקה לגרף של כוחות, ומסכום הכוחות אפשר לפרק לכוחות אחר, לכוח א', כוח ב', כוח ג'. שימו לב שה-MG והנורמל לא התייחסתי פה כמעט, בגלל שה-MG והנורמל בכלל הם בציר האנכי והם מבטלים זה את זה, ולכן הם בין כובח או סיגמה F יהיה רק ימינה או שמאלה, הוא לא יהיה למעלה או למטה, בסדר? עכשיו תקשיבו, לפני הפסקה, מצבנו לא טוב, למה? כי בתכלס חשוב לי שתבינו, אבל מצד שני, אני נשאל הרבה שאלות טובות, אני לצערי עונה, ואנחנו לא מספיקים הרבה. השאלה הזו מאוד ארוכה, אבל אנחנו לא מספיקים הרבה. לכן אני אומר, יש עכשיו הפסקה, אם יש למישהו שאלות, אז שזה יהיה רק שאלות על החומר, כדי שלא נתפזר. תחזרו לפה עכשיו השעה, לדעתי חמישה ל... כן. עכשיו חמישה לחמש, לא הרבה זמן, תעשו עד חמש ורבע. אוקיי, חמש ועשרים, בסדר, אבל תגיעו בזמן, תשבו כבר. נעשה עוד חצי שעה של שאלה שהיא קשה, יש בה גלגלת, היא מעניינת. לפני אני אתן הקדמה לשאלה שהייתי רוצה שתנסו בבית, ואני אשחרר אתכם. אוקיי? יאללה. המערכת הבאה, מאיצה בתאוצה, של 1 מטרים לשנייה בריבוע. מצאו את M3, שימו לב, מה זה אומר? שמערכת מאיצה, שכל האובייקטים מאיצים, בסדר? בואו תראו, אני כותב את כל הנתונים על הציור. נכון, תודה. מה זה העיגולים האלה? שנייה. מי הוא 1, 2 שווה 0, 5? מי הוא 2?
אני מסביר במילים למי שמתקשה. זאת שאלה מאוד קשה, אוקיי? היא קשה מכמה סיבות. דבר ראשון, יש פה שלושה גופים. הגופים עשויים מחומרים שונים. איך אני יודע? אני מקריא במילים. מקדם החיכוך בין גוף 3 לקרקע, ground, 0.1. מקדם החיכוך בין 1 ל-2, זה וזה, 0.5. מקדם החיכוך בין 2 לגראונד, 0.6. מקדמי החיכוך בין כל גוף למשנהו או בין כל גוף למשטח שונה. דבר שני, יש פה שתי גלגלות. גלגלות בשאלות אלא אם אמרו לכם משהו אחר, נטולות, עם תת, נטולות מסה, כלומר הן לא משפיעות, אז מה הן כן עושות? שתי אופציות. אופציה הראשונה שיש אותה בשאלה הזאת, יש מתיחות בחוץ, הן משנות את כיוון המתיחות. אם אני רוצה למשוך למטה ושמשהו יעלה, אני שם גלגלת ואז המשיכה שלי למטה, במקום למשוך משהו למטה, מושכת אותו למעלה. שנייה. הדבר השני, לפעמים יש גלגלות שהן תלויות באוויר. כשאתם רואים מערכת כמו בחדר כושר מי שהולך, ואתם רואים שיש לפעמים גלגלת שהיא תלויה באוויר, מחובר אליה חוט ועוד חוטים וכאלה, הרבה פעמים הגלגלת הזאת היא מאפשרת לנו, זה לא בשאלה, להפעיל כוח קטן ולגרום בצד השני אחרי המעבר בגלגלת לכוח גדול או להפך. זה נקרא עיקרון מנוף וכל הדברים האלה. זה לא פה בשאלה, לא קריטי כרגע, אם תתקלו בזה אז אתם מוזמנים לשאול אותי שאלות. שימו לב, המערכת לפני השאלה שלך היה, המערכת הזאת היא מערכת מרובת גופים. מה הכוונה? יש בה שלוש מסות, שלושת המסות מושפעות אחת מהשנייה. אפשר לפעמים להסתכל עליי, אתם לומדים את זה לפעמים בתיכון, אני כבר אומר, אני לא, מבחינתי לא קיים תיכון, אני לא יכול עכשיו לבדוק מה כל אחד לומד, אני מראה את השאלה הזאת כאילו יש שלושה גופים, על כל גוף פועלים כוחות, כל גוף מפעיל חזרה כוחות, בודק מה קורה לכל גוף, ומאחר ושאלו אותי מה מסה M3, אני אתחיל מ-M1 שהיא הכי שמה, ואז M2, ואז M3, ונמצא את הנעלם. עכשיו אני מקווה שברור לכם, שאם יש מסות ידועות, ומקדמים ידועים, ותאוצה ידועה, המסה M3 נאלצת להיות ספציפית. אם כל המערכת הזאת מקבלת תאוצה של 1, יש רק מסה אחת ביקום, מבחינת כמות החומר, כן? שאני אקלה שם שהיא תיתן את התאוצה הזאת. בסדר? כן, שנייה. כן. אני יודע שבטוח יש פה שוני בחומרים, כי מקדמי החיכוך שונים. אם הייתי יודע סתם לדוגמה, סתם, אוקיי, אני לא, זה לא קריטי. יש לנו עד 10 ל-6, זה לא קריטי, ואני קצרה אומר. אם הייתי יודע נגיד שכל מקדמי החיכוך זהים, יש, לא בטוח, אבל יש סיכוי טוב שהמרקם של כל החומרים כולל הקרקע זה, אתה מסכים איתי? זאת אומרת, יש, אני רק אומר, אני בכוונה משנה את מקדמי החיכוך לטובת המתמטיקה של השאלה, שהיא תהיה קצת יותר מורכבת מבחינת המשתנים, שלא יהיה הכל אותו משתנה, אותו משתנה, אותו משתנה, כדי שנעשה הבחנה. אני מסכים איתך, זה לא חייב להיות שכל החומרים שונים, אבל יש פה איזשהו שוני כנראה בין החומרים. כן, אני אתן אותה שנייה, שאלה טובה. לא, זה אותה שאלה? כן. איך אנחנו יודעים איזה מקדם לאיזה אובייקט? עוד שנייה תראה עכשיו. כן. זה נמצא בשיווי משקל? לא, שיווי משקל זה שסכום הכוחות שווה 0. כאן הגופים מאיצים. בסדר? אוקיי. מה? בואו נתחיל. רגע. אני מבטיח שהפתרון יענה. אני גם מבטיח לכם, בעוד 20 דקות אנחנו לא יוצאים מפה. אז כדאי שאני אתחיל, כי וואו, כי אחרת או שאני עוצר באמצע, ממש באמצע, כאילו זה יהיה רחוק מלסיים, או שאני פשוט אעכב אתכם, או שאני לא רוצה לעשות, כי זה אומר שאני מעכב את כולכם, ויש פה הרבה שלא רוצים שאני אעכב אותם. אז לאן היא המערכת יכולה להאיץ? תגידו לי אתם. המערכת, האם הגופים האלה יש להם סיבה, האם למערכת יש סיבה לא למשוך, אלא להאיץ, להאיץ אותו למעלה? יכול להיות שזה זז למעלה, אבל סתם אותו, אם אני שם במנוחה, נטייה ספונטנית של המערכת זה שזה ירד למטה, זה ילך שמאלה וזה ילך ימינה. אני לא אומר שזה לא חשוב, אני רק אומר אין לי ברירה, זה חייב להיות לשם. יכול להיות שהמהירות ההתחלתית תהיה ימינה, אבל התאוצה חייבת להיות שמאלה. אוקיי. אז תסתכלו טוב, זה לא פשוט, בגלל זה אני אומר, מה שכן פשוט פה זה הכללים, מה שכן פשוט פה זה ההבנה, יש פה הרבה אנשים שכבר סגורים,
תסתכלו על הטכניקה, אתם צריכים את הטכניקה, אני יכול להגיד לכם מי שרוצה סתם זה, יש ספר של אדיר אוזן שרוב המורים שלכם משתמשים בו, בסוף הפרק של חוקי ניוטון, חוק שני של ניוטון, יש בדיוק את השאלה הזאת, לקחתי אותה, רימיתי קצת, במקום כוח לא ידוע שמושך פה, שיניתי את זה למסה הזאת שתלויה כאן, ובמקום שהמהירות תהיה קבועה, אמרתי שיש תאוצה, במקום שמקדמי החיכוך בין המשטחים יהיו זהים, נתתי מקדמי חיכוך שונים. זאת אומרת, זו שאלה שאם אני מסתכל על ספר סטנדרט, ספר, לא מהכיתה, ספר סטנדרט של תיכון, זה ברמת הבנה וטכניקה במיוחד מאוד מאוד גבוהה. איך עושים את זה? עושים פשוט מתודית אחד אחד, תסתכלו. אני מתחיל ממסה אחת. אתה עושה תרשים כוחות לכל מסה? כן, אני אעשה לכל מסה תרשים כוחות. M1. על M1 פועל ככה. M1G ו-N1. נורמל מספר 1, זה הנורמל שמפעיל M2 על M1. שאלות בסוף, כאן יש לי T1, זה המתיחות של החוט, כאן יש לי FK1, מי שלא מסכים איתי שיחשוב שנייה, אם אני יודע שכל המסות זזות, אני יודע בוודאות ש-M1 זזה ימינה, מה שגם אומר שהחיכוך שפועל עליה חייב לנסות קינטי וגם חייב לנסות לעכב אותה. בואו נוודא רגע, M2 זזה לפה, M1 זזה ימינה, נכון? זה אומר ש-M1 אמורה לנס... M2 אמור לנסות לעכב את M1 ולכן החיכוך הוא לכאן, בסדר? שימו לב למשהו, החיכוך הזה יינתן לנו על ידי מקדם החיכוך בין M1 ל-M2. דבר שני, אני הייתי רוצה את ציר X ואת ציר Y להגדיר ככה, כי אני יודע ש-M1 מאיצה ימינה, והייתי רוצה שהיא תאיץ בכיוון החיובי של ציר X. משהו חשוב, אני ממליץ לכם, מהניסיון שלי, יכול להיות שאנשים אחרים ימליצו, אפילו תלמידים פה, אני ממליץ לעשות ציר לכל גוף. זאת אומרת, יש לי פה ציר X ו-Y, לגוף הבא אני אעשה ציר X ו-Y משלו, אוקיי? ואני אסביר גם למה. כאן התאוצה של M1 ימינה, נכון? עבור M2 התאוצה שלו שמאלה. אולי עדיף לי להציב שהציר הוא שמאלה בשביל הגוף השני כדי לסדר את המספרים. בואו רגע נתקדם, אני אסיים עם הגוף הראשון, אני אשאל אם יש שאלות ואחרי זה תשאלו, בסדר? עכשיו אני כותב, סיגמה FY, אני עדיין עבור מסה M1. סיגמה FY נקודותיים, N1 פחות M1G שווה 0, N1 שווה M1G, M1 זה 5 קילוגרם, אז זה יוצא 50 ניוטון, אני עובר לסיגמה FX, שימו לב נקודותיים, ואני כותב פה T1 פחות FK1 שווה ל-M1 כפול A. שימו לב, אני יודע שאני מדבר מהר, M1 זו מסה 1, משוואת חוקי ניוטון עבור משוואה, עבור מסה M1, אז ה-MA יהיה M1A, אני לא טורח לשים את האינדקס 1 גם על התאוצה, כי גם 1, גם 2 וגם 3 מקבלים תאוצה 1, אז אני קורא לתאוצה A, ולא A1, A2, A3, כי התאוצה לשלושתם אותו דבר. גם המתיחות היא אותו דבר בחוט הזה, המתיחות לא אותו דבר בחוט הבא. כשיש לי שני חוטים, כשיש לי שני חוטים, בלי שאלות והערות, כשיש לי שני, זה בשבילכם, אוקיי? כשיש לי שני חוטים, בוודאות אני יודע שכל חוט מפעיל ומופעל עליו אותה מתיחות מכל הצדדים, אני לא יכול לדעת בוודאות שכשיש שני חוטים, המתיחויות זהות. אז כרגע קראתי לזה T1, אנחנו גם לחוט השני שמחובר פה בצד שמאל נקרא T2, ואז נראה מה אנחנו עושים. בואו רגע נתקדם. T1 אני לא יודע אותו, שימו לב, FK פה זה מיו 1, 2, N1, וזה שווה ל-M1A, ואז, אני יודע שיש דברים שהם לא ברורים, תנו לי דקה. M1A ועוד מיו 1, 2, N1, ואז מה שיש לי פה זה 5 כפול התאוצה שהיא 1 ועוד 0.5 כפול 50 זה 25 ועוד 5 וזה יוצא 30 ניוטון, זה המתיחות בחוץ שמחובר למסה הקטנה M1. אני מסביר פה רגע, שימו לב מה קרה כאן, אני עבור FK1 כתבתי שהוא שווה ל-μ12 כפול N1,
ואני עכשיו מסכם לכם את הרעיון הזה של החיכוך רגע, אוקיי? כוח החיכוך הקינטי שווה למקדם החיכוך בין שני הגופים שנעים זה ביחס לזה, מוכפל בנורמל שפועל בין שני הגופים הנ"ל. כלומר, מה אני בא לומר? עבור החיכוך הספציפי הזה, הנורמל שאני משתמש בו, זה הנורמל ששתיים מפעיל על אחד או אחד מפעיל על שתיים. עבור החיכוך הספציפי הזה, אני משתמש במקדם חיכוך של אחד ושתיים. אם אני אגש עכשיו לחיכוך של מישהו אחר, אני אצטרך נורמל אחר, ואני אצטרך מקדם חיכוך אחר. כשאני רוצה להזיז את שתי הידיים שלי זו ביחס לזו ככה, אוקיי? אתם גם שומעים את זה? החיכוך שפעל עכשיו בין הידיים שווה למקדם החיכוך בין כף יד ימין שלי לכף יד שמאל, כפול הנורמל שלחצה יד ימין על יד שמאל או יד שמאל על יד ימין, האם אפילו על B, B מפעים על A, זה אותו דבר. בסדר? למה אני אומר את זה? שימו לב כמה אינדקסים ומספרים יש פה, אפשר לטעות, שלא חס ושלום תגידו, טוב, יש נורמל כולם אותו נורמל, יש חיכוך כולם אותו חיכוך. אני לא שאני חושב שאתם אידיוטים, אני חושב שמהרמת השאלה הדבילית שראינו בסוף השיעור הקודם, לקפוץ לרמה הזאת, זה קפיצה מאוד גדולה. אני לא חושב שאתם לא יכולים לפתור את השאלה, אחרת לא הייתי עושה אותה, פשוט חושב שרמת הקפיצה מאוד מאוד גדולה, זה הכל. אז בגלל זה אני אומר, שימו לב לדברים האלה. עכשיו, למישהו יש שאלות על משהו שכתוב כבר על הלוח? יונתן, היה לך קודם? לא. אוקיי, כן? לא אמרו להגיד שאת, כאילו שהתאוצה היא בכיוון ההפקי? התאוצה ימינה, כאילו אמרו שהמערכת הכללית מאיצה, אז זה... אבל ברור לי שהמערכת מאיצה אינטואיטיבית כמו מה שאני חושב. אם היה פה משהו חריג שלפני שהמערכת התחילה לבוא מישהו בא הוריד לזה ביתה, אז כאילו מה... היו אומרים. ברור. כן. למה A שווה 1? A שווה 1 כי זה נתון. נתון, תקרא, כן. אני אתה עכשיו תראה בגוף הבא שאני משנה את הצירים. לא, זו שאלה יפה, תסתכל, תסתכל, תחשוב על זה בבית, זו שאלה יפה, לא, זה דווקא חשוב להחליף צירים, לדעתי. אם נשאיר את הצירים ימינה ושמאלה, ימינה ולמעלה, מה נעשה עם M3 עכשיו? מבאס, מה, נתחיל לפרק עכשיו את כל הברכות שם לרכיבים בגלל שלא החלפתי צירים? לא כדאי. אל תשכח שאני עושה לכל גוף בנפרד, בסדר? זה לא שעשיתי לכולם, אני עושה לכל גוף בנפרד, מותר לי להחליף צירים, כן. T1 הכוח שפועל פה, פחות כוח החיכוך שפועל לפה, ביחד עם סכום הכוחות הם שווים ל-M1A, אוקיי? העברתי את זה הגרף, בסדר? ואז אלגברית אני רואה ש-T1 שווה לסכום שני הביטויים, ואני... בסדר? כן. לגבי מה שהוא אמר עם הצירים, כאילו מורים אחרים גם יקבלו את זה שאני יכול לשן הצירים? בטח! כאילו, לא רק פה, בבית ספר נגיד, יש מצב שאני... מי המורה שלך קוראים לו? בועז. בועז? שאל אותו. אני לא יודע מה להגיד, שמע, אני לא, אני מורה בתיכון, אבל אני לא מלמד בבגרויות, אין לי תעודת הוראה. אז אני, לא יודע, אני יודע שהמורה אצלי בתיכון, אני מלמד ברמת גן, באורט אבי, המורה מאוד ותיק, הוא זורם, הוא רוצה לראות תלמיד בא, עונה שאלה, הוא יודע מהחיים שלו. יותר חשוב מה משרד החינוך דורש, כי בועז ידרוש ממך להגיד לך, שמע, משרד החינוך לא מאשר את זה, אבל לחלוטין ברמת הצירים, למרות שעל שום דבר אני לא מתחייב, ברמת הצירים אני אומר, אין בעיה, עזוב, אין בעיה, לא תהיה בעיה. אוקיי, אגב, במבחני בגרות, שזה לא קשור אלינו, לרוב אין שאלות רב גופיות, בכלל. מעדיפים לשאול כל מיני דברים של כאילו, עשו ניסוי, היה מלא תוצאות, תצייר גרף, למה הגוף מפסיק להחליק וזה, מה קורה עם, כאילו, לשאול שאלות מילוליות, זה המון הבנה, אין הרבה אלגברה וטכניקה, בסדר? בואו נעבור רגע גוף. אז למה תרגילים את זה ב... מה? אנחנו ברמת אוניברסיטה, אני אומר את האמת, השאלה הזאתי, היא ברמה, אם אני אתן עכשיו שאלה כזאת, בלי לזלזל בבן אדם, אני אולי מזלזל ברמת הקורס. תלמיד ממוצע לתואר במדעי החיים, בביולוגיה, שסיים קורס מכניקה, תנו לו לפתור את זה, הוא לא פותר את זה בחיים, בחיים. כי פשוט לא מתרגלים את זה כל כך. אני חושב שאתם, אם אתם פותרים את זה, ואתם עושים את התרגילי בית, אז כשתהיה לכם שאלות, תהיינה שאלות יותר קולות, אתם תפתרו אותן בלי בעיה, לדעתי אישית, אני לא בטוח מה אני מניח. עכשיו שימו לב. מגוף אחד, שנייה, מגוף אחד מצאתי את המתיחות, אז עכשיו עבור גוף אחד הכל ידוע, אין שם שום דבר שהוא נעלם. גוף שתיים, שימו לב, הדבר הכי חשוב, החוק השלישי של ניוטון אומר שכששתיים מפעיל כוח על אחד, אחד מפעיל חזרה כוח
על 2 בגודל שגודלו זהם, האור וגיא זה חשוב, בכיוון מנוגד. מארבעת הכוחות האלה שפעלו על 1, את מי הפעיל 2? גם את הנורמל וגם את החיכוך, חברים, החיכוך פעל על M1 על ידי הרצפה. מי הרצפה שלו? M2. ולכן גם N1 וגם FK1 פעלו על ידי M2, ולכן גם על M2 חזרה יפעל כלפי מטה N1. לא מעניין אותי אם זה נשמע לכם הגיוני או לא, זה לא מעניין אותי, זה ככה, כי ניוטון אמר, לא כי אני חושב א' ואתם חושבים ב' ויש ויכוח. אני עושה לפי הכללים, אני לא עושה לפי מה שנראה לי. גם לי לא נראה שאם יש חיכוך על M1 שמאלה, יש עכשיו מלמעלה פה חיכוך על זה ימינה. לא נראה לי, לא נראה לי. אבל אלה הכללים ואני צריך לשכנע את עצמי. ולכן, מה שאני אעשה, אוקיי, גלעד, נכון? אני אתן לגלעד שים את הידיים, ריחץ אותם חזק על הדף, ריחץ אותם חזק על הדף, אני מושך את הדף, ושתי הידיים שגלעד הפריעו לי להזיז את הדף, מה שאומר שכשהם שתיים רוצה ללכת שמאלה, מעבר לזה שהרצפה תפריע לו, הגוף שמעליו חייב להפריע לו, ולכן זה בסדר, אוקיי? אז את שני הכוחות הראשונים שפועלים על M2, אני גונב מ-M1. בגלל זה החוק השלישי כל כך חשוב, שימו לב, אם כבר מישהו יטעה פה במשהו, סביר להניח שהוא ישכח או היא תשכח את אחד הכוחות. יש המון כוחות, אנחנו לפעמים שוכחים אותם. אוקיי, עכשיו, יש פה את M2, ויש פה גם את M2G, שהוא לא קשור, שהוא פשוט המשקל, לכל גוף יש משקל. יש לי גם את N2, שזה הנורמל, שהרצפה מפעילה על הגוף. הרצפה אומרת, שמע, אתה רוצה ליפול? מעליך יש עוד גוף, הוא דוחף אותך עוד יותר, גורם לך עוד יותר לרצות לרדת למטה, אני לא רוצה שתרד למטה. אני אפעיל קונטרה לשני הכוחות האלה, אוקיי? תיזהרו לא לקרוא לכוח הזה M2G או משהו כזה חס וחלילה, זה N1 שמפעיל הגוף ההוא, ויש את המשקל, ויש פה M2, יש פה את FK2, יש פה את T1, ויש פה את T2, למי שלא היה ברור למה צריך שתי חוטים, אני חושב שמאוד מאוד ברור עכשיו שאם הגוף הזה מאיץ שמאלה ויש שמאלה רק את T2, אם T2 היה שווה ל-T1 זה בלתי אפשרי, כי בטוח שסכום הכוחות היה ימינה, אז חובה שהמתיחות בחוט השמאלי תהיה יותר גדולה, כי T2 מושך לבד שלושה כוחות והוא מנצח, כי הגוף M2 נע שמאלה, מאיץ שמאלה על ידי משיכה של חוט יחיד בודד שמושך שמאלה, והחוט הזה עם הכוח שהוא מפעיל מנצח שלושה כוחות ועוד נותן תאוצה. אז בטוח ש-T2 גדול מזה ומזה ומזה ביחד, גדול יותר משלושתם ביחד. כן. למה T1 בכך מושך לשם? כי T1 מחובר פה, אתה מסכים שהחוט פה מתוח? אם אתה מסתכל על מולקולה, אם אתה מסתכל על מולקולה פה, אתה מסכים שלא נוח לה? לא נוח לה, לא נוח לה כי היא נגררת שמאלה, מי גורר אותה שמאלה? המסה, אז מה היא עושה למסה? מנסה למשוך אותה חזרה אחורה, תחשוב על זה בבית, כן. אתה יכול להסביר אותם לגבי FK2? FK2 זה הרצפה, אומרת לגוף, תשמע, אל תלך. לא הגוף שמעליך. כן, החיכוך של הרצפה מפעילה, בסדר? כן. איפה אני רואה בתרשים כוחות שזה גלגלת? כאילו זה אמור לבוא לידי. זה גלגלת. לא, גלגלת את מתווכת. כאילו לא אכפת לי שזה גלגלת. לא, כן. הרי FK1 בעצם הנורמל כפול... רגע, אני חייב לעצור אותך, סליחה, על הגסות רוח. בשנה הבאה, המסכנים מביניכם שהחליטו לגשת ל... אני רוצה לאתגר אתכם, בגלל זה שאני אומר את זה, לעשות קורס מכניקה עם אימנואל, שהוא אחלה בן אדם, שהוא פה המרצה, או שהיה את אביעד פרידמן, או כל מיני מרצים כאלה ואחרים, שהם מאוד מאוד נחמדים. אז הקורס מכניקה שם, אתם תראו מה קורה כשיש חיכוך בין הגלגלת לחוט. ואז צריך לחשב בין כל נקודה לבין החוט, וצריך לעשות את זה עם אינטגרלים. זה מאוד מאוד נחמד. מאוד נחמד. זה אותו נורמל של N1? זה כאילו אותו N1 זה... החיכוך שאחד מפעיל על 2 זה FK, והוא בגלל הנורמל N1. נכון. והחיכוך שהרצפה מפעילה על M2 זה בגלל נורמל N2 וזה FK2. כן, אבל FK1 הוא אותו אחד למרות שה-N2. FK1 זה כמו ההוא. כי N1 נשאר אותו דבר. FK2 זה בגלל N2. בסדר? אוקיי. אז עכשיו אני חושב חברים שכדאי להציב את ציר X לפה ואת ציר Y לפה. מי שמכם רוצה לעשות את הטעות ולא להחליף את הסימן של הציר, אין בעיה, שלא ישכח שהתאוצה של הגוף הזה היא שמאלה
והוא יצטרך בעצמו באופן מלאכותי לשים מינוס אחד, אוקיי? אני מעדיף לא להגיד את המשפט הזה, לכן בואו נהפוך את הציר, אוקיי. ועכשיו אני אכתוב ככה, סיגמה F Y, זה עבור מסה 2, סיגמה F Y, זה N2 פחות N1 פחות M2 G שווה 0, N2 שווה N1 ועוד M2 G שווה ל-50 שהיה מקודם ועוד 80 זה 130 ניוטון. סיגמה FX זה T2 פחות T1 פחות FK1 פחות FK2 שווה M2A. סכום הכוחות בציר X זה החוט שמושך שמאלה, פחות החוט שמושך ימינה, פחות החיכוך שמושך ימינה, פחות החיכוך השני שמושך ימינה, וכל זה ביחד שווה למסה M2 כפול התאוצה שהיא מקבלת. T2, בואו נעביר אגפים כי אני רוצה למצוא את T2, אני לא יודע אם הבנתם את זה או לא, שווה ל-T1 ועוד FK1, FK1 ועוד FK2 ועוד M2A, בואו נציב עכשיו. T2 שווה T1 שהוא 30 ניוטון, מזל שהתחלנו משם ומצאנו, ועוד FK1, אתם מוזמנים לעזור לי, FK1 היה 50 כפול 0.5, הוא היה 25. זה 130 ניוטון. מה? לא, זה כפול 0.6, סליחה. מה? לא, זה FK1. לא, FK1, מקודם, יש לנו את FK1. FK1. ועוד 25. F2, FK2. זה מיו של 2 והרצפה, 2 והרצפה שזה 0.6 כפול 130, 100 כפול 0.6 זה 60, 30 כפול 0.6 זה 18, 18 ועוד 60, 78, אז זה ועוד 78, ועוד M2 שהוא 8 כפול A, אז זה 8 כפול 1, כל זה שווה ל-86, 106, 111, 141. מה? כן. האם ברור לכולם שלכל גוף אנחנו עושים שתי משוואות, אחת סיגמא FY, אחת סיגמא FX, שהמינוסים והפלוסים נבחרים לפי הצירים שהגדרנו? סיגמא FY, סיגמא FX, יפה. האם ברור לכולם שמבין 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 כוחות שפועלים על המסה M2, שני כוחות פועלים על ידי מסה M1, כי 2 הפעילה על 1 ו1 מוקמת בה, מפעילה עליה גם שני כוחות שהם מנוגדים בכיוונם, אבל הם זהים בגודלם, נכון? יפה. אז יש לי את הכוחות שאני כבר יודע, ויש לי עוד 5 כוחות. MG זה פשוט משקל, N2 אני מוצא אותו מציר ה-Y, ואז אני ניגש לציר X ואני אומר ככה, כוח שמאלה פחות כוח ימינה, פחות כוח ימינה, פחות כוח ימינה שווה MA, מבודד את T2 שהוא הנעלם, מציב את כולם ומוצא. שימו לב לשני חיכוכים. החיכוך FK1, אני יודע אותו מפה. את החיכוך FK2 אני עושה מקדם החיכוך בין 2 לרצפה, כפול הנורמל בין 2 לרצפה, שזה הנורמל הזה. כלומר, FK2 שווה מיו 2 גראונד כפול N2. כל המטרה בגועל נפש הזה, כל המטרה, הייתה לראות מה המתיחות בחוט שמושכת M3, כי אני רוצה לגשת ל-M3. כמה זמן יש לנו? סיימנו, נכון? כן. תנו לי עוד דקה. וואי, תראו את הספוג. טוב. עכשיו אני אומר לכם את האמת, לא מעניין אותי כבר כלום. אני רק רוצה את ה-141, ואני ספציפית את המשכורת שלי, אבל אני אומר שה-141 זה הכוח שהחוט מושך את הגוף M3, זה מה שמעניין אתכם, לא מעניין אתכם שום דבר אחר. בגלל זה מה שאתם יכולים לעשות עכשיו, לשים M3 פה. מי שרוצה לתקן את M3 שהוא יהיה אופקי, שיסתכל עליו ככה, אל תשנו את המציאות. המציאות היא ככה, ואם אתם רוצים כאילו, קיצור, אל תיגעו בזה, בסדר? אם אני משנה את הצירים. מה? אם אני משנה את הצירים, אז אני יכול... את הצירים, כן.
את הצירים כן, צירים זה מה שאתה עושה, מה שאתה רוצה. זה בלבל יותר, תחסו את זה גם של המציאות אם אני שאלה. לא נכון, מסכם? לא. M3, X לפה, Y לפה. בסדר? הלאה, איזה כוחות פועלים על M3? MG. יש M3G לפה, נכון? ולמטה. N3. יפה מאוד, יש N3. T2. יש T2 אחורה. ויש FK3. בסדר?